טוב, אחר צהריים טובים לכולם. אנחנו שמחים לפתוח את הפאנל הראשון במסגרת הכנס השנתי, ואני מתכבד להזמין את חבריי לפאנל לתפוס את מקומם, כבוד השופט נפתלי שילה, עורך דין יוסי מנדלסון, ופרופסור רועד חשבון הדס גלנדר. אנא בואו הצטרפו אליי לבימה כדי שנוכל להתחיל בפאנל. אנחנו נציג את כולם, כמובן השופט נפתלי שילה מבית המשפט המחוזי בתל אביב, עורך דין יוסי מנדלסון, ראש משרד מנדלסון ושוב, ופרופסור רועד חשבון הדס גלנדר, שהיא ראש תוכנית ה-MBA בתחום ביו-רפואה וניהול חברות טכנולוגיות ובכלל מנהל, ובי דה ווי גם ראש מחלקת הערכות שווי בפירמת E&Y. אז קודם כל, אחר צהריים טובים לכולם. כדי לפתוח ככה לחימום, אני רק אומר קודם כל באמת באיזושהי אמירת פתיחה, בהתייחס גם למה שהזכירה חברתי רותי, פרופסור רותי אלפרין קדרי קודם, אנחנו מדברים פה על חוות דעת של מומחים. אנחנו תכף נדבר באמת על חוות דעת כלכליות. הנה במקרה חוות דעת מומחה כלכלי. צריך להתחיל קצת לקרוא את זה, להבין על מה אנחנו מדברים. אבל לפני שאני אכנס לזה, אחד הדברים המעניינים זה מדינת ישראל, זה מזכיר לי לפני שנים רבות, כשלמדתי בלימודי הדוקטורט מעבר לים, נכנסתי שם לשיעור, לקורס של משפט עברי של פרופסור, שהכרתי אותו עוד קודם בארץ, כבוד השופט מנחם אלון, זיכרונו לברכה. מנחם אלון סנט בכל היהודים האמריקאים שהיו שם, והוא התייחס לפסק דין שנתן נשיא בית משפט עליון בישראל, הוא אומר, הוא מתרגם להם להגיד, הוא אומר, he's the president of the court, you know, in Israel we have one president. It's not like here in America that every second person in the synagogue, in the shul, is the vice president or the next president וכולי. אז אני שמעתי את זה ומאוד הזדהיתי עם הדברים, אבל אני לא יודע, היום כשאני מסתכל מסביב בארץ, כל אחד נהיה מומחה גם. זה גם נקודה מעניינת. זאת אומרת, איך אנחנו, תכף נשאל באמת, איך מגדירים מומחה? אני יכול לציין שבהקשר הכלכלי, אני בא מהזווית המשפטית הכלכלית. לפני שנים אחדות נחקק חוק בכנסת שתיקן את חוק החברות, ביקשו לצורך הסדרי אג"ח למנות מומחה. עד היום נקבעו קריטריונים מי בכלל כשיר להיות מומחה. קבעו כל מי שיש לו כשירות חשבונאית פיננסית, שזה פחות או יותר, לתוך ההגדרה הזאת יכול להיכנס פחות או יותר כל רואה חשבון שני בישראל. ההסתכלות הזאת שבה אנחנו לוקחים איזושהי פרופסיה וישר מסתכלים על כל מי ששייך לפרופסיה כמומחה, זו שאלה שצריך לעורר אותה כעניין כשלעצמו. איך אנחנו מגדירים מומחים, איך אנחנו מזהים מומחים, איך אנחנו ממצבים מומחים, ויש לנו גם כאן על הפאנל צרכן או צרכנים של התוצרת הזו, ואלה הם שופטינו היקרים, שופטי בתי המשפט, שנזקקים לחוות דעת מומחה. אז פעם זה חוות דעת רפואיות, פעם זה חוות דעת כלכליות, פעם זה חוות דעת שמאיות. איך מגדירים, מעבר לקריטריונים פורמליים וכן הלאה, זו שאלה ראשונה. האמת שאולי לצורכי חימום, אולי נתחיל עם זה לפני שניכנס לתוך העניין, אולי כבוד השופט שילה תסביר לנו בהסתכלות של בית משפט, כאשר אתם נדרשים למומחים מעבר למאגר כזה או אחר, איך, מה ביניכם נחשב גורם שאתם יכולים להסתייע בו כמומחה? לפני שאתם מתחילים לדבר על התוצר והקשיים בערכות וחוות דעת. אז אכן, בתחום של ילדים, יש, בחוק בית משפט למשפחה, יש תקנות, יש רשימה של מומחים, ויש גם תעריפים, זאת אומרת, הרשימה היא כזאת שיש גם תעריפים מקסימליים. זה, המנגנון הזה לא קיים בחוות דעת של מומחים כלכליים חשבוניים. אני חושב שאכן מן הראוי שגם בתחום הזה תהיה רשימה של המומחים עם תעריפי מקסימום, ויהיה איזה גוף באמת שיקבע מי מתאים ומי לא, כי המצב היום הוא, א', יש אנשים, ובמיוחד הרבה פעמים זה קורה דווקא כשנניח בן הזוג הוא בעל המשאבים וצריך לעשות הערכת שווי של חברה שבבעלותו, ובדרך כלל הנטייה היא שבשלב ראשון שני הצדדים צריכים לממן את המומחה.
אז לפעמים באמת אם אין ברירה, אז אומרים, טוב, הצד החזק יממן, אבל שוב זה נותן גם איזה אי נוחות שצד אחד מממן, אומרים שהמומחה לא ידע ולא ימסרו לו מי מממן, אבל רצוי יהיה, כמו בתחום המשמורת או מסוגלות טרית וכולי, שגם בתחום הרכושי תהיה רשימת מומחים עם תעריפים, ומומחים גם שהמחירים יהיו שווים לכל נפש ולא, כמו שקורה, אנחנו יודעים שהתעריפים יכולים להגיע לעשרות רבות של אלפי שקלים בערכת שווי של חברות ונכסים. המצב היום שבדרך כלל בית המשפט אכן מציע מתוך הניסיון מומחים שנותנים חוות דעת, אם הצדדים מסכימים מה טוב, אבל הרבה פעמים כשאין הסכמה בית המשפט ממנה, ואכן הניסיון הוא בעצם זה שמביא אותנו, כמו שאתה יודע, בתחום שלך הרבה פעמים בנושא של בעלי תפקיד בתחומים של פירוקים, אז המצב היום הוא שאכן הנושא הזה לא מוסדר בצורה מסודרת, והרבה הולך, הרבה מהמינויים באמת מהניסיון של השופטים, כמו שאמרתי, אני חושב שמן הראוי מי שיקחו את העניין הזה ויסדירו אותו באופן שקוף, שוויוני וגם נגיש מבחינה תקציבית לצדדים. תודה רבה. אני רוצה אולי להפנות את אותה שאלה, זה עדיין שלב החימום כאמור, כן? דווקא לנציגנו כאן בפאנל מן הסקטור הפרטי, מעריכת הדין ומראיית החשבון. בזווית הציבורית פעמים רבות באמת שומעים שחשוב שכשאנחנו מגיעים לנושא של מומחים ונותני חוות דעת, שיהיו קריטריונים, בדיוק כפי שאני אזכר כאן על ידי כבוד השופט שילה, קריטריונים ברורים, קריטריונים גלויים, קוראים לזה היום שקופים, שוויוניות מסוימת. אבל אני אומר את השאלה בצורה פרובוקטיבית, בלי לנקוט עמדה, אבל מעניין אותי לשמוע את עמדתכם, הדס ויוסי, בעניין הזה. האומנם פתיחה כזאת של איזשהו מאגר רחב שוויוני של ספקי חוות דעת, נותני חוות דעת, מעבר לזה שזה מונע אולי מונופול מצד אחד, ומצד שני נשמע מאוד יפה ושוויוני, האם מאגר רציני כזה איננו במידה מסוימת מחרסם קצת במקצועיות הנדרש במומחיות? זאת אומרת, כמו ששאלתי קודם, האם כל אדם שני יהיה מומחה, או שאנחנו מדברים על קבוצה מסוימת שמצד אחד היא אולי מושא לקנאה, אבל מצד שני מבחינת התוצר שהיא יכולה לתת, אולי יכולה לתת תוצר יותר רציני. את נותנת חוות דעת כאלה ואתה נזקק לחוות דעת כאלה, מה הפרספקטיבה שלכם בעניין? מבחינת מי אמור להיכנס לשם? טוב, אז אני בהחלט מסכימה עם מה שנאמר כאן באשר לצורך לייצר איזשהו תהליך שאני חושבת שאפשר לקחת דוגמה ממה שעשתה למשל רשות החברות הממשלתיות. כל הנושא של מינוי דירקטורים בחברות ממשלתיות היה בעבר פרוץ והיה נתון לכל מיני שיקולים פוליטיים אלה ואחרים. כשפחות העיקרון מוביל שאמור היה להיות והוא המיומנות האמיתית, פחות נלקח בחשבון. ואז יצאה איזושהי יוזמה שיצרה נבחרת דירקטורים לרשות החברות הממשלתיות, שזה לא פותח באופן שוויוני את היכולת להיכלל בנבחרת, כן את היכולת להגיש סוג של מועמדות, כי שוויוניות אני חושבת שפחות חשובה פה, כי באמת זה מצריך מיומנות וניסיון ויכולת שלא כל אחד שעבר איזשהו מסלול הכשרה פיננסי, כמו שאמרת, ניחן בה. ולכן אני חושבת שאם אפשר היה לגבש איזה שהם קריטריונים ברורים, אגב, אני חברה בפורום של דירקטוריון של מעריכי שווי, ואנחנו בדיוק עוברים עכשיו בשיתוף עם לשכת רואי חשבון, תהליך דומה, כי גם אגב, מעריך שווי בטייטל הוא לא מקצוע בר הסמכה, כלומר לא צריך לעבור רואי חשבון כן, שמאי מקרקעין כן, מעריך שווי לא. אבל כמובן שהתפתחה פרקטיקה של המשרדים הגדולים, של אנשים שכבר ידועים במומחיות שלהם ולכן בדרך כלל הפנייה אליהם. אבל גם אף אחד לא קבע מה צריך בשביל להיות מעריך שווי. אז אני בעד לייצר, למרות שלכאורה זה יישמע ניגוד עניינים, אבל אני לא דואגת. אני בעד כן לייצר איזשהו הליך שמייצר קריטריונים מאוד ברורים של ניסיון נדרש ומומחיות נדרשת, שיוכלו לגשת וימצאו בסוף המתאימים, ולבתי משפט, מערכת בתי משפט, תהיה נבחרת. נבחרת מומחים, הם יבחרו. תודה, יוסי. אני רוצה לעורר שני קשיים, אוקיי?
קודם כל אני רוצה להגיד שלדבר על חוות דעת באופן כללי, זו בעיניי, זה לא נכון. זה לא נכון כי אנחנו צריכים לשאול מהו הנושא של חוות הדעת. לא דין חוות דעת כערכת שווי חברה, כדין חוות דעת במסוגלותורית. יש שני עולמות שונים, ולכן מה שנדרש מומחה מסוג א' הוא דבר אחד, ומה שנדרש מומחה מסוג ב' הוא דבר שני. למשל, לצורך הדיון כרגע, אני אגיד לך שנניח בערכות שווי, נניח שיש פרמטרים מסוימים שכל מעריכי השווי ינהגו על פי אותם פרמטרים. לצורך הדיון כרגע, אני גם לא מסכים לזה מה שאני אומר כרגע, אבל זה, אבל אני, בדיוק, לצורך הדיון. בעניין למשל של הורים ילדים ומסוגלות הורית, זה תחום שהוא לגמרי בעיניי מושפע מאג'נדה של מומחה. כבוד השופט שלא יוכל להגיד לך מעולמו, אני יודע את זה שיוכל להגיד לך, כי אני הייתי שם כמה פעמים, שעומדים עורכי דין, והשופט שילו מציע, אני מציע עכשיו את מוישה כהן כמומחה לבדוק מסוגלות הורית, ואחד מעורכי הדין יקפוץ, ויגיד, אני מתנגד, מומחה בעל שיעור קומה, תארים, כל מה שאתה רוצה. והוא יתנגד מסיבה פשוטה, כי אותו עורך דין יודע שאותו מומחה, יש לו אג'נדה נניח שאומרת, ברירת המחדל לצורך העניין, החזקה משותפת, לצורך הדיון כרגע. והוא לא רוצה את החזקה משותפת, זה אומר שיש תחומים שבהם זהות המומחה תשפיע על חוות הדעת. כל השחקנים בעולם הפרקטי יודעים את זה, בית המשפט יודע את זה, עורכי הדין יודעים את זה, וכולם יודעים את זה, ולכן הרבה מאוד פעמים אתה תמצא שיש מלחמה על זהות המומחה, כי אתה יודע שזה ישפיע. פחות אולי בתחום של פרופסור גלנדר, יכול להיות, אבל בתחום של דיני הורים ילדים זה מאוד בולט. ולכן כשאתם מנסים פה להגיד, צריך לגבש רשימת קריטריונים ורשימת יכולות ורשימת תארים וכולי, זה ממש לא מספיק, זה ממש לא מספיק. אין בעיה, אני יודע, אז פרופסור גלנדר התייחסה על פן הכלכלי, ואני רוצה להסתכל את הראייה של בית משפט לענייני משפחה בראייה רחבה, כי כבוד השופט שלו לא נתקל בפן כלכלי, הוא נתקל בענייני הורים ילדים, הוא נתקל בכלכלי, הוא נתקל בהרבה מאוד מקומות, ולכן אני חושב שהדיון צריך להיות דיון נפרד. ויפה בעיניי עשו דרך אגב מארגני הכנס, שמסרו שני מושבים, אחד שעוסק בפן הכלכלי ואחד שעוסק בענייני הורים ילדים, כי זה ממש תפוחים ואגסים ולא משהו שאותו דבר. לכן צריך לזכור את זה כל זה שאנחנו מדברים על רשימת קריטריונים. ואגב שאתה מזכיר, תודה יוסי, אגב שאתה מזכיר באמת את שני ההיבטים שכל אחד יידון כאן, עכשיו אנחנו דנים בבית אחד, בשני, במושב השני. זה יכול להשתלב אצל מומחה אחד, או שבהכרח אתה צריך גם וגם, ונניח שאתה מקבל אחד עם תמונה מסוימת על המסוגלות ההורית, והשני עם הסתכלות מסוימת, נאמר, יותר כלכלית, מקצועית, ניטרלית, אם אני אקרא לזה ככה. מי בסוף יעשה את ההחלטה? כבוד השופט שלו, אין לו ברירה. זה כנראה אין ברירה, כבוד השופט שלא יכריע פעמיים. הוא יכריע כמה מומחים הוא צריך, הוא יכריע באיזה תחומים הוא צריך, והוא גם יכריע בסוף אם הוא מקבל את חוות הדעת. הוא מבקש חוות דעת נוספת או כל דבר, כי אני מניח שאנחנו נתקדם בהמשך הפאנל ונבין גם שגם בערכת השווי של חברתי, פרופסור גלנדר, איך אומרים, העולם הוא ממש לא אחד ועוד אחד נותן שתיים, הוא יכול לתת שלוש, ארבע וגם 17. אז אנחנו נגיע לשם. לא, זה ברור. אנחנו עד עכשיו, כאמור, התחממנו. עכשיו בואו נתחיל להיכנס לעניינים, אוקיי? בסדר, אז יופי. אז אנחנו מתחילים לדבר על קאדר של מומחים, כאלה או אחרים, אבל עכשיו כאמור נדבר על מה הם צריכים בעצם לעשות. ואנחנו כאן, כאמור, במושב הזה, הולכים לדבר על מומחיות כלכלית. חוות דעת כלכליות, המושב הבא יותר על היבט השני של המסוגלות. אז בואו נדבר קצת על חוות דעת כלכליות, ובואו נתחיל בעצם לחשוב מה בעצם יש לנו בסכסוכים משפחתיים בין בני ובנות זוג שנפרדים או עתידים להיפרד, אוקיי? אם נחזור קצת אחורה בזמן, שנים אחורה, אז היינו אמורים להתמודד עם הנושא הזה באמת של חלוקת רכוש קיים, התמודדות קצת עם נושא של יכולת הסתכרות של כל אחד מן הצדדים, ולקחת את כל זה ולהכניס אותו לקראת שבת לאיזה צ'ונט בסוף, כדי שנוכל בסופו של דבר להגדיר גם את חלוקת הרכוש, גם את הנושא של תשלומים, ילדים, מזונות, הכל. מצוין. פעם זה היה, אני חושב, כנראה יותר פשוט, קצת יותר פשוט. גם לא יודע כמה השתלבו לפני 20 ו-30 שנה מומחים, נזקקנו להם, נזקקנו, אבל אני מעריך, מניח שפחות
מן העידן הזה? ומה עם סימני התקופה? למה היום אנחנו מתעסקים כל כך עם מומחים? רק בגלל שאנחנו בכוח רוצים לפרנס עוד צדדים, א', זו לא מילת גנאי, אבל לא זה העניין. כנראה שהנושא עצמו זקוק לזיקוק והבהרה, וגם לצדדים וגם לבית המשפט, זה לא כל כך פשוט וטריוויאלי להגיע לזה כמו שנים עבר. אז בואו נתחיל ונפרוט את זה לכמה רכיבים שונים ונדבר עליהם בהדרגה. אז אני זורק את הראשון על השולחן, זה בהחלט לא האחרון, זה הראשון בלבד. הזכרתי קודם כושר הסתכרות, כן? דבר קלאסי בדיונים כאלה. איך מעריכים כושר הסתכרות? איך מעריכים כושר הסתכרות בימינו? כאשר נאמר אחד הצדדים עוסק באיזושהי מלאכה או תעשייה מסורתית יחסית, אוקיי? לצורך העניין הוא מנהל איזשהו עסק עם ממכר של מוצרים קשיחים כאלו או אחרים, ובן או בת הזוג השני הוא, נאמר, עובד בכיר, תמיד אנחנו חייבים להיות מנהלים, אבל נסתפק בעובד בכיר, באיזושהי תעשייה עתירת הון סיכון, אוקיי? תעשיית הייטק או משהו כזה. איך אנחנו מתחילים להתמודד בכלל עם ההשוואה, עם כושר ההשתכרות? מה הפרמטרים? איך נכנסים לזה? אולי נתחיל דווקא עם הדס. טוב, אז כשאנחנו מגיעים באמת לתחום של כושר הסתכרות, או מה שנקרא מוניטין אישי, באמת עולה שאלה של, הרי יש איזושהי נקודה שהיא נקודת הקרע, ואנחנו צריכים לבוא ולקבוע איזושהי הסתכלות קדימה. למעשה, איך המומחיות, המוניטין, או כל מה שצבר כל אחד מבני הזוג בתקופת שנות נישואיהם, איזה יתרון אמיתי זה הביא שמתורגם לכדי יכולת הסתכרות עתידית. עכשיו, זה באמת עולם שהוא יחסית הכללים, כי קודם נאמר כאן שבעולמות של הערכת שווי חברות יש מתודולוגיות מאוד ברורות, שגם שם אני אתייחס בהמשך לקשיים שעלולים להתעורר, אגב הצורך להעריך שווי חברה בתוך כבר תהליך סכסוך והיכולת, או אנחנו נתקלים במניפולציות שנעשות ומקשות על היכולת לעשות איזשהו חישוב אובייקטיבי. אז פה במקום הזה יש איזה שהם כללים או פרקטיקה מקובלת שאני בטוחה שכבוד השופט יוכל להתייחס אליה בהמשך, בעצם איך נכון לבוא ולעשות את זה. בגדול יש איזושהי התייחסות שבאה ואומרת בואו נבחן את בעצם את ההכנסות העתידיות. נבוא ונקבע איזשהו מפתח של בין 10% ל-20% מתוך איזושהי איזון בגין ההכנסות עתידיות, ואו שזה ייפרס לתקופה עתידית, כלומר כמה שנים קדימה, שוב לפי איזושהי נוסחה מקובלת לכמה שנות פריסה קדימה, או לעשות לזה איזשהו ערך נוכחי. אגב, בהקשר הזה אני חייבת לספר סיפור אחת החברות שלי שעברה הליך גירושין, אגב בדיוק הסיפור הזה של הפריסה וכמה שנים קדימה, והיא באה אליי יום אחד מאוד מבודחת, והיא אמרה שהגרוש שלה הציע לה נוסחה קדימה, והוא אמר שהוא ימשיך לשלם לה כל עוד היא צריכה והוא יכול. אז מדיד זה לא, אז, אבל כן, אז יש כל מיני באמת נוסחאות שמדברות, אני מניחה, על כל 6 שנות נישואים, איזושהי, או על כל 4 שנות נישואים שנה קדימה, פשוט לגזור איזשהו אחוז מההסתכרות העתידית ולעשות את האיזון בין שניהם. ראשית, לגבי הנושא של כושר הסתכרות, אני דווקא בתחום הזה, בניגוד להערכת שווי של חברות, חושב שלא צריך למנות מומחה. מכיוון שהקושי להעריך נושא של כישרון, ניסיון שהיה בעבר, כמה הלימודים השפיעו, כמה אדם, נניח אם הוא מהנדס רגיל, אם היה אדם שנניח מרוויח 10,000 שקל כמהנדס רגיל, עכשיו שהוא פתח איזושהי חברה והוא מרוויח פי 3, הדברים האלה, לקמת אותם מבחינת איך אני לוקח רכיב של כישרון, של ניסיון שהיה לפני כן, של לימודים שהיו לפני כן, הוא בעייתי ביותר. ולכן, אני אתן איזה דוגמה פשוט כשישבתי, כשפלט לי משפחה, היה מקרה שבו היה אדם שהוא כבר היה כבר מעל, בערך בגיל 65, שהוא עבד כמרפא בעיסוק או משהו, איזושהי עבודה במקצוע פארה רפואי, אבל הוא גם היה צייר. צייר מאוד מוכשר, ובבית שלו, אפילו איזה מחסן, היו 200 ציורים. והביאו את התמונות, הציורים היו מאוד מאוד יפים. האישה באה ואמרה, אני רוצה, יש לו פוטנציאל
של מוניטין אישי בתחום האומנות, ואני מגיע לי את חלקי. והם הסכימו למנות מומחה. והמומחה הלך וספר, היו לו במחסן 200 תמונות, וקבע, אני חושב שהיה סכום של 200,000 שקל, כך הוא העריך את המוניטין האישי שלו בתחום הציור. והוא בא, ואחר כך כשהתברר לאותו מומחה שיש לו איזה בעיות בריאות, פתאום החוות דעת ירדה לחצי ל-100,000. ובאו לבית משפט ואמר אותו איש, הוא אמר, תראו, אני מצייר מגיל צעיר, הוא היה מישהו מאיראן, אני קיבלתי מהשאה פרסי עוד שהייתי בן 13, תעודת הצטיינות. אני עושה את זה כהובי, כתחביב. אני, כל המחסן שלי מלא בציורים, אף אחד לא קונה, הביאה חוקרת פרטית, האישה, להראות ששמו את התערוכה, את הציורים שלו בתיאטרון ירושלים, בעוד מקומות, אבל בסופו של דבר, האישה גם לא הוכיחה שהם מכרו אפילו ציור אחד. למה אני נותן את הדוגמה הזאת? ובאמת שם אמרתי, עם כל הכבוד לחוות דעת של המומחה, לא הוכח שלאיש הזה יש איזשהו מוניטין אישי. כי הציור, הכישרון הזה, זה איזשהו הובי ותחביב, אז יכול להיות שאדם מסוים, אם באמת בגלריות היו מוכרים את הציורים שלו, היה אפשר לבוא ולחשב. אבל שוב, החישוב, איך אני לוקח אדם שהוא אומן, ואומר כמה מזה קשור בכלל לניסויים, הדבר הזה, הכישרון הזה הוא מולד, כמה השיתוף בחיי, בתקופת הניסויים עזר, או כמה הייתה תרומה לעניין הזה, שגם לבת הזוג מגיע, הוא מאוד בעייתי. ולכן, התחום הזה, אני חושב שהוא דווקא לא למומחים, אלא הנוסחאות, כפי שלפני מספר שנים, גם כשהייתי בית המשפט לענייני משפחה, הצעתי לאמץ איזשהו מודל שנמצא אחת מהשיטות בארצות הברית, שלא נרחיב פה, אבל הוא כולל בעצם איזשהו אחוז מסוים של הפער, והכפלה של מספר השנים של הניסויים עם אחוז מסוים, אבל הוא מאוד מאוד בעייתי באמת לכימות של מומחה, בגלל שיש המון פרמטרים שצריך לקחת בחשבון. קרי, מה היקף הרכוש הכולל שבן הזוג הביתי, אם נקרא לו, לוקח איתו? כמה שנים היו ניסויים? מה הייתה התרומה? עד כמה באמת הקריירה של בן הזוג הביתי נפגעה? עד כמה יש פוטנציאל כרגע, אחרי הגירושין, לבן הזוג הביתי כן להדביק את הפער ולהסתכר? זאת אומרת, יש פה המון המון נעלמים, שקשה מאוד באמת לתת איזושהי נוסחה. אני חושב ש... וזה שוב דבר שאולי המחוקק היה צריך לתת את דעתו, לאמץ, כמו בארצות הברית שיש מודלים מסוימים, כדי להגביר את הוודאות, לצערנו אין את הוודאות הזאת. אבל בכל מקרה, בתחום הזה, כמו שאמרתי, להבדיל מערכת שווי, אני לא בטוח עד כמה מומחה יועיל בעניין, ורצוי ללכת, אני חושב, בדרך שהיא, כמו שאמרתי, בדיקת הקריטריונים כלליים, ולאו דווקא באמצעות מינוי מומחה. תודה רבה, יוסי, ואני כבר רואה שאתה, מה שנקרא, מתחמם על הקווים, אז קדימה, כנס למגרש. אז השופט נפתלי שילה הוא מאוד מנומס, כנראה כלפי פרופסור גלנדר, והוא אמר, לא צריכים למנות מומחה. אני רוצה להיות פחות מנומס, והדס באמת, כל הערכה וכבוד, לא יכולים בכושר הסתכרות למנות מומחה. ואני אסביר לכם למה לא ניתן למנות מומחה, פשוט לא ניתן. אני חושב שלמנות מומחה בכושר הסתכרות זו טעות, כי למומחה יש נתון אחד שבכל חווה דעת הוא צריך. קוראים לזה משך חיים. זאת אומרת, שבאים להעריך עסק, אז אומרים, עסק מסוים, אנחנו מעריכים שיכול להמשיך להתקיים, והוא יתקיים, עוד 10 עשוי שלב וכו' וכו'. קוראים לזה משך חיים, זאת אומרת, אתה לא מעריך עסק שמחר ייסגר, אז אין לו שום הערכת שווי, כי הוא מחר סגור. בכושר הסתכרות למומחה חסר נתון אחד. אני קורא לו החוזה של אותו אדם שמעריכים אותו עם הקדוש ברוך הוא. אין לנו אותו. אם היה לנו את החוזה הזה, היה אפשר להעריך. זאת אומרת, משך החיים של הנכס הזה שנקרא כושר הסתכרות, הוא נעלם שאף מומחה לא יכול לצפות. גם חברתי פרופסור גלנדר תסכים איתי שכל הערכת שווי בסוף יש בה משהו נבואי. יש בה משהו נבואי, מכניסים פנימה נתונים נבואיים של מה יהיה ואיך וכו' וכו' וכו', וגם אפשר להיכשל. בכושר הסתכרות, הכישלון הוא מובנה בהערכת השווי. כי למה? כי אומרים, אוקיי, יוסי מנדלסון הוא בן 50, יש לו תוחלת חיים מקצועית עד גיל פנסיה 67,
יש לו 17 שנות עבודה, הוא מרוויח איקס שקלים בשנה, זאת שב-17 שנים הקרובות אנחנו מצפים שהוא ירוויח כך וכך, ומפה בוא נתחיל לדון. זה נהדר. עכשיו, מצפים גם שאחרי שהערכנו את יוסי מנדלסון, הוא יוציא צ'ק, וייתן עכשיו את השווי הזה שקבעו מראש כרגע לבת זוגו. רק יש רק תקלה אחת, שאם יוסי מנדלסון מחר קורא לו משהו, הנכס איננו. הוא קנה היום נכס שמחר איננו. זאת אומרת, לא ניתן להעריך את זה, ואני באמת רוצה, שמח מהבמה הזאת לנסות להעביר מסר שאומר, ואני מסכים עם כבוד השופט שלו, אתם לא יכולים בכושר הסתכרות להשתמש במומחים, הם לא באמת יכולים להעריך, הם משתמשים בנוסחות שטובות לגבי עסקים שלא בנויים על one man show, שלא בנויים על מוניטין אחד, שלא בנויים על מישהו שאם הוא קיים יש עסק, ואם הוא לא קיים הוא לא קיים. ולכן לדעתי בכושר הסתכרות אני מאוד אשמח אם תצא פעם אחת קריאה מבית משפט שאומרת, חברים יקרים, אנחנו לא מעריכים בני אדם, אנחנו לא יכולים להעריך בני אדם כי אין לנו את תקופת החיים שלהם. עכשיו אני רואה שהדס מאוד רוצה לענות לי, אבל אני... אתה פותח פה נושא מצוין. עצרתי. אני רוצה כפולו-אפ, אני אשתמש בזכותי כמנחה, פולו-אפ גם ליוסי, ואחר כך יש לי פולו-אפ לכבוד השופט בנקודה נוספת, וכמובן הדס מוזמנת גם להגיב. ברור שיש קושי בהערכת שנות חייו של אדם. עמדתי להגיד תוחלת חיים ועצרתי, אוקיי? הערכת שנות חייו של אדם. אבל בכל זאת יש באמת תוחלת, ויש מקצועות שלמים שעוסקים בזה, כן? חישובים אקטואריים כאלה ואחרים, למקצועות שונים, לאו דווקא בהקשר שאנחנו מדברים. וכמובן, זה לצורכי חישובים שונים של ביטוחי ריסק, נכון? וכן הלאה. ואולי באמת נחשוב על זה. זאת אומרת, אתה אומר שאני לא יכול להאריך את שנות חייו. עכשיו, גם אין כמובן חובה, זאת סיטואציה שאלה מי הם בני הזוג הנפרדים, אין חובה של אזרח לרכוש פוליסת ביטוח חיים. אבל אנחנו כן יודעים שלמשל, בהקשרים אחרים, כשאתה לוקח משכנתא לרכישת הדירה, הנושה, המלווה, דורש ממך למשכן לו גם את פוליסת ביטוח החיים, לעשות ביטוח חיים וכן הלאה, לעמל למקרה שבאמת בשנות ההלוואה הלווה כבר לא יישאר שם, מאיפה הוא ייפרע מלבד הדירה, ואז בעצם התקבולים של ביטוח חיים יכולים לסייע. השאלה היא, האם לכל, אני לא הולך רדיקלית עכשיו, אבל לכל הפחות, אצל אותם בני ובנות זוג שיש ביטוח חיים, ושמעתי אומרים שבמדינת ישראל יש כאלה שרוכשים ביטוח חיים, אולי לא רבים, אבל יש כאלה. אז לפחות שם, האם אנחנו לא יכולים לנצל בעצם את ביטוחי החיים כתחליף מסוים או כמנגנון מפצה על היעדר יכולת הערכה בעין, כן, של שנות החיים, אבל פוליסת ביטוח החיים תיתן מענה, אנחנו מחשבים אותה פנימה. לא. אני רוצה להגיד שני דברים בחיוך. הראשון, אתה לא מתחום דיני המשפחה. אוקיי? אני אגיד לך איך אני יודע. עד עכשיו, אתה יודע, הכרנו הבוקר. נגיד לך, אני יודע, אתה יודע הוויכוח של מי ישלם את הפוליסה הזאת. אתה יודע כמה שנים הוא ייקח באולמו של השופט נפתלי שילה? לא, אתה יודע, לכן שאלת בהנחה שכבר יש. אבל רגע, אוקיי, עכשיו בהנחה שיש בעלות שלו. אבל אני רוצה לתת לך, רגע, אני קודם כל רוצה לספר לך על האקטואריה של ביטוחי חיים, ולמה יש תחומים אחרים שמעריכים שווי. אני אגיד לך למה. כשחברת ביטוח הולכת ומוציאה אקטואריה ואומרת, הגיל הממוצע הוא גיל 80, אז אני אגיד לך למה חברת הביטוח לא תקרוס. היא לא תקרוס כי חלק מהאנשים ימותו בגיל 70, וחלק ימותו בגיל 90, ולכן בממוצע לא יקרה אסון, החברת ביטוח תאזן את זה. בעסקה ביני ובין אשתי, זה עסקה בין שני אנשים. אם אני אשלם לאשתי מראש היום מיליון שקל לכושר הסתכרות העתידית שלי שמחר ילך, אין לי אקטואריה ואין לי עם מי לחלוק את הנזק הזה. זאת אומרת, זה לא יכול להיות. ויש לי הצעה הרבה יותר פשוטה. אני רוצה להרים אותה לאוויר ואתה תעשה אם אתה מה שאתה רוצה. אתה יודע, יש לי ולך דירה, ואנחנו חולקים את השכר דירה. אנחנו נחלוק את השכר דירה, לא משנה אחוזים. כל עוד יהיה דירה, תהיה דירה ויהיה שכר דירה. אתה יודע, בוא נחלוק את כושר ההסתכרות של יוסי מנדלסון,
כל עוד יוסי מנדלסון עובד, ויש לו כושר הסתכרות. אם הוא יעבוד שנים ארוכות, אז אשתו של יוסי מנדלסון תהנה מהכושר הסתכרות שלו שנים ארוכות. ואם ליוסי מנדלסון תקרה תקלה ומחר הוא לא יעבוד, אז הנכס איננו. אם כושר הסתכרות זה נכס, פרופסור גלנדר, לצורך העניין, אז בואו, כל עוד הנכס קיים אנחנו משלמים, ואם אין נכס לא משלמים. כל כך פשוט וכל כך חוסך גם הערכות שווי וגם נבואה וגם לעתיד וגם אקטואריה וגם ביטוח החיים. פשיטה, יש משלמים, אין לא משלמים. אוקיי, הצעה. הדס, מה את אומרת על ההצעה? זה ממש מתחבר למה שאני רציתי להגיד עוד קודם, שבאמת אני חושבת שזה אחת המקובלות, באמת להסתכל קדימה ולקבוע, כפי שאמרתי קודם, איזשהו מנגנון שמתרגם באמת, כי גם השאלה היא עד כמה שנים קדימה, שמתרגם את משך שנות הנישואים לכמה שנים קדימה, באמת יעבוד ההסדר הזה שאתה מדבר עליו, וכל עוד הוא מסתכר גם ישלם. כששוב, אפשר להעלות בתור אופציה את האפשרות כן לתת איזשהו ביטוי לסכום חד פעמי היום, מה שאנחנו קוראים ערך נוכחי, שכן יבוסס בכל זאת על איזושהי הערכה של תקופה קדימה, עם מחיר שמשקף את אותה אי-וודאות שדובר עליה והסיכון, ולתת אותו חלף אותה פריסה עתידית. אז אני בהקשר הזה מסכימה, אבל מסכימה גם עם מה שנאמר כאן על ידי כבוד השופט שילה, שבאמת בעולמות של הערכות שווי, ואנחנו תכף נגיע לעולם של חברות, אנחנו אכן מתמודדים בגלל שמדובר בעיקר ב... לא הייתי משתמשת במילה נבואה, היא קשה לי, בתחזיות עתידיות, אז ככל שיש יותר פרמטרים שמכניסים לתוך המשוואה אי-וודאות, ויכולת הקימות הולכת ונפגעת, באמת הרלוונטיות של התרומה שלי כמומחית בעולמות הספציפיים האלה של כושר הסתכרות היא נמוכה יותר, היא נהודתי. אני רוצה לחלוק מה שיוסי אמר לגבי מוקד הבעיה כנושא של תוחלת החיים. אני חושב שבנושא הזה, זו לא הבעיה המרכזית. אנחנו יודעים בדיני הנזיקים, זה מעשים בכל יום. נכון שיש שם חברות ביטוח, או לא תמיד בחברות ביטוח. לפעמים הפיצויים, זה לא, המפצה הוא לא חברת ביטוח. אבל אנחנו, יש לנו נוסחאות, ויש טבלאות, ויש תוחלת חיים, ועושים, ועושים את החישוב האקטוארי. הבעיה, אני חושב, וגם אני חושב, אם נעיין בפסק הדין התקדימי של שופט ריבלין, שבעצם עיגן בשנת 2007 את הזכות של מוניטין אישי כנכס שצריך לחלק אותו במסגרת האיזון, אני חושב שהמוקד הוא לא, הבעיה העיקרית היא לא נושא של התוחלת חיים, אלא הנושא של מדידת הכישרון האישי. וגם בפרמטרים שהוא בא ואומר שצריך לקחת בחשבון, אני חושב שהעיקר הוא לא הנושא של תוחלת חיים. הכישרון הוא הבעייתי הרבה יותר למדידה, ולכן אני חושב שבגלל הבעיה של הכישרון האישי, יש לנו את הקושי בהערכה. אז פה אני מרשה לעצמי את שאלת ההמשך לכבודו. אגב, מה שהזכרת קודם וגם עכשיו, הזכרת קודם שלא בטוח ש... לא, מה זה לא בטוח? שעמדתך האישית היא שבעניין של רכיב של כושר הסתכרות, זה לא בדיוק המקום שבו אתה כבית משפט סובר שאתה נזקק לתרומתו של מחווה דעה של מומחה כלכלי או מומחית כלכלית כאלה או אחרים. כושר הסתכרות, אמרת, זה פרמטרים רבים וצריך שקלל אותם ולהבין בהם וכן הלאה. אז פה אני ברשותך רוצה לשאול שאלה מזווית מבט אחרת, לא קשורה לתחום, אלא קשורה להסתכלות אוניברסיטאית, עידן של, אנחנו אוהבים לזרוק את המילים האלה לאוויר, מיד אנחנו נחשבים אין, עידן הביג דאטה, אוקיי? הנה, זרקתי את המילים לאוויר. אני חייב לציין שבשעתו, כשהייתי בתפקיד ממשלתי, ככונס רשמי, גם שם התחבטנו הרבה בשאלה איך מחשבים כושר הסתכרות של אדם בהקשר אחר. לא בהקשר של חלוקה בין בני ובנות זוג, אלא בהקשר אחר, כדי לחשב כמה עליו לשלם מדי חודש בחודשו לקופת פשיטת רגל, אם הוא פושט רגל, ושאנשים ייפרו מכך וכן הלאה. בשלב מסוים, אמרתי, רגע, זה דבר שבאמת יש בו המון פרמטרים והמון שיקולים.
מה עושה יהודי בשעת משבר כזו? אז או שהוא ממנה מומחה, או שהוא ממנה ועדת מומחים שתבחן את הדבר. אז מינינו ועדה בראשות פרופסור רון חריס מאוניברסיטת תל אביב, ישבו על המדוכה, החליטו, בחנו שני דברים. א', חישוב כושר הסתגרות, ב', חישוב הוצאות מחיה משפחתיות בצד השני, לעניין של כמה הוא זקוק לבני ביתו, להפריש לצד לבני ביתו, תרם שישלם לנושא. לגבי כל אחד מהעניינים האלה, שהם שני עניינים שונים לחלוטין, פרמטרים רבים נכנסו לעניין. ואז הגיעו לאיזושהי תובנה, מי אמר שאנחנו יודעים יותר טוב כבני אדם? למה שלא ניקח נתונים שמשתכללים ונאגרים במאגרי מידע, במחשבים כאלה או אחרים, בלשכה המרכזית לסטטיסטיקה, במוסד לביטוח לאומי, בכל מיני מקומות, בוא נבנה איזושהי מערכת, אוקיי? שתשקלל את הפרמטרים השונים ביחס לפרופילים של בני אדם שונים בהרכב משפחתי כזה, במקום מגורים כזה, במשלח יד כזה. לא כל אחד מצייר 200 ציורים במחסן. חלק הוא, סך הכל, סליחה, אני עורך דין, אוקיי? אז אני אקח את זה על הפרופסיה שלנו. הוא עורך דין במשרד, אוקיי? אני יכול להעריך כמה עורך דין, פחות או יותר, שכיר או שותף במשרד, מסתכר, לוקח את החישובים הללו, ושאתם, כשופטים, בסוף תקבלו פלט, שזה לא מחליף את שיקול דעתכם, אבל כאמצעי תומך החלטה לחישוב כושר, כי בסוף אתה צריך להחליט על העניין, אתה צריך לחתום החלטה עם החישובים הללו. אני חייב לציין שכשהצגנו את התפיסה הזאת, כולל מערכת שפיתחנו, לשופטי בתי המשפט המחוזיים, ההתנגדות הייתה גורפת. היה קשה מאוד לשופטים להשתכנע שתבוא איזושהי קופסה, חכמה ככל שתהיה, תקרא לה אלקסה, תקרא לה איזה קלאוד, תקרא לה לא יודע מה, ושהיא תחליף את שיקול הדעת האנושי רחמנה ליצלן, היא מבינה יותר טוב מאיתנו, לא יקום ולא יהיה. אני שואל אותך בהסתכלות אישית, כמובן, זו עמדתך האישית, זה לא משקף עמדה של בית משפט ממילא, ולא של הנהלת בתי משפט, האם יש התכנות לדבר כזה? אז קודם כל, לגבי, מכיוון שישבתי, כמו שאתה יודע, בתחילת דרכי במחוזי בפשרים הזה, אז הטבלאות האלה התברר לנו בסופו של דבר למה בסוף הפסיקו להשתמש בהם, כי בהמון מקרים לא רצו, אבל למה, מכיוון שהיו המון אנשים שלפי החישוב הם צריכים לשלם אפס. ואז בצו הכינוס של הכנר היה כתוב תשלום חודשי אפס, ואנחנו אמרנו לא ייתכן גם אם שהוא לא ישלם שום דבר לקופת הכינוס. אז פה אני אומר לך, כקנר לשעבר, ייתכן, גם ייתכן, ועם כל הכבוד, שגיאה היא בידך. אוקיי, בסדר. אז בסופו של דבר, אבל לא ניכנס לזה, זה קשור לתחום הפשר, אבל אני חושב שכעיקרון, זה קשור למה שאמרתי קודם, אני חושב שאכן רצוי היה שיהיו קריטריונים ברורים. עכשיו, נכון שיש קושי, וכמו שאמרנו, נושא הכישרון, אבל ונושא של מקדמי היוון. זאת אומרת, בהחלט היה רצוי שיהיו איזשהם טבלאות. הדברים עלו למשל בנושא המזונות, בעוד תחומים מסוימים, כדי שתהיה הרבה יותר ודאות. ובהחלט אני חושב שניתן היה, וזה שוב עניין של המחוקק, לבוא ולהגיד, לקבוע איזשהם פרמטרים, זה היה מקל על כולם, זה היה נותן ודאות לכולם. ואז היו יודעים, אנחנו למשל, על כישרון אישי כך וכך אחוז, הנושא של משך החיים, תוחלת חיים כך וכך, מקדם היוון כך וכך, הרי צריכים תמיד לזכור, זה קשור להיוון, שאחת הביקורות שהייתה בזמנו, הרי עד תחילת שנות ה-2000, התנגדו לכל העניין הזה של מוניטין אישי, כי מה הייתה התפיסה, מה אמרו בתי המשפט, אתה לא יכול לחייב אדם שנניח עורך דין והיום מרוויח 100,000 שקל לחודש, אבל מחר הוא מחליט להיות דייג, והוא מחליט 5,000 שקל. בגיל 50 הוא רוצה להיות דייג. אז אם אנחנו נתיר ונעשה את התשלום האיטי הזה, ומכאן ואילך הוא יצטמצם, אבל, ולא ינצל את הפוטנציאל שלו, אז באו ואמרו, לכן אנחנו לא נשעבד את האדם לעבוד עד הפנסיה באותו מקצוע, ואלה הוא חלק מההנמקות לכך שלא לא, לא, לא הכירו בכושר ההסתכלות כנכס. אבל העמדה הזאת השתנתה, ומאחר וזה כבר שוב נכס, אני בהחלט חושב, ושוב, כמו שאמרתי, יש שיטות שונות בעולם, אני בהחלט לא מתנגד, אני חושב שזה תהיה ודאות, זה בהחלט יכול לעזור אם יהיו קריטריונים ויהיו כללים הרבה יותר ברורים. אוקיי, תודה רבה. בואו נתקדם עכשיו לאלמנט נוסף. דיברנו קודם על
מיני נכסים, ובסך הכל זרקנו את הראשון על השולחן, העלינו את הראשון לניתוח כושר הסתכרות. אבל בואו נדבר על נכסים ממין אחר לגמרי, נכסים עסקיים, אוקיי? בואו נתייחס למציאות מאוד רווחת, יש לנו סכסוכים בין בני ובנות זוג, ולפחות לאחד הצדדים, לעתים לשניהם, יש השקעות, החזקות כאלה או אחרות בעסקים. בואו נתחיל לצורך העניין הדוגמה הקלאסית, חברה, אוקיי? אחד מבני או בנות הזוג עסוק בתחום העסקי, מחזיק מניות בחברות, וכמובן שאני פותח פה פתח לנושא שאנחנו תכף נפתח אותו פנימה, כמו איזה פרח שהתגלה לנו, יש לו תתי נושאים, כי עוד לא התחלנו לדבר, חברה פרטית או ציבורית, איזה מין בעל מניות הוא וכן הלאה. אתם כמובן מוזמנים להתחיל להכניס את זה לתוך ההסתכלות שלכם, אבל הדס, את צריכה להעריך שווי כמומחית, אוקיי? ואחד מבני הזוג לכל הפחות מחזיק במניות. איך את מתמודדת עם הערכת שווי של מניות? האם זה תלוי גם, האם זה עניין סטנדרטי? יש שיטות הערכת שווי שונות, אני לא אתחיל עכשיו להלאות ציבור של דיני משפחה ב-DCF נוסח עצמון בכיתה אל. לא כדאי מברכות. כן, נכון, אבל או שווי בורסאי, או שווי הוגן, וכן הלאה. אבל זה אחיד לכל החברות, או שתעשיות שונות של חברות עכשיו את צריכה להתחיל לצלול ביניהן, ואני שואל אותך, כשמה שעולה לי בראש, אחרייך, עורכי הדין מקבלים את זה, הצדדים רבים על זה, ובסוף בסוף רחמנה ליצלן, אני מרחם על חברי כבוד השופט שילה, שבסוף הכל מתנקז אליו, איך הוא צריך בסוף להתמודד עם זה, אבל לזה נגיע בשלב יותר מאוחר. טוב, אז אני אעשה פה הבחנה בין המקרים שמה שנקרא הגיעו לפתחי, כדי באמת להעריך שווי בעולם של חברות או החזקה בחברות. תראה, הכלי הראשוני, מבלי להיכנס ל... הם מונחים המקצועיים יותר מדי, אבל הכלי הבסיסי והראשוני לקביעת שווי של חברה זה בעצם הדוחות הכספיים שלה. הדוחות הכספיים משקפים את הביצועים של החברה, מדברים בשפה המספרית של מה עשתה החברה, מה עשה עסק עד היום, ועל הבסיס הזה אנחנו אמורים לבנות איזושהי מתודולוגיה שקצת מתקשרת עם מה שדיברנו קודם במונחים של סוג של כושר הסתכרות, אבל במובן הזה מה העסק הזה בעצם או החברה הזו יודעת להניב בעתיד ולקבוע על הבסיס הזה כמה היא שווה היום. עכשיו, הדוחות הכספיים הם כלי שאמור להיות אובייקטיבי ולשקף באמת בצורה מהימנה את מצבו של העסק ולהוות לנו כלי עבודה מרכזי. יחד עם זאת, יש הבדל בין אם מדובר בהחזקה של כמה אחוז באיזושהי חברה בתור השקעה, שאז למחזיק אחד מבני הזוג אין באמת השפעה אמיתית על מה שקורה בחברה, ואז אפשר להתייחס לדוחות הכספיים ככאלה שמשקפים בצורה מהימנה את מצבו של העסק, לבין מצב שאנחנו לצערי נתקלים בו הרבה בדיני משפחה, ולא רק בעולמות אגב של קרע אגב גירושים, גם בכל המושג הזה בין דורי בחברות משפחתיות, זה גם קורה בין אחים, זה קורה הרבה, שאז יש אחד הצדדים שמצוי בתוך החברה, הוא איש מפתח, הוא מחזיק ברוב המניות בחברה, ואז בתוך התהליך הרי גירושים לא קורים out of the blue ביום אחד, אלא ככל הנראה כבר זה משהו שהתבשל, ושנה או שנתיים אנחנו מזהים איזה שהן מגמות שבהן בעצם יש הטיה של התוצאות העסקיות כפי שהן מדווחות בדוחות הכספיים. מה שאנחנו מזהים בהקשרים האלה זה יכול להיות סוג של הברחת נכסים, פתאום חלק מהנכסים מוצאים החוצה מהחברה לחברה אחרת שהיא בשליטה של מישהו שלא ברור מי הוא, אבל ברור שהוא קשור כן, קרוב או רחוק. זה יכול להיות העמסה של עלויות, הוצאות כמו שכר מנופח, או הוצאות מהוצאות שונות שבעצם מייצרות רווחיות נמוכה יותר. וזה רק דוגמאות, מעט דוגמאות מהמבחר המאוד יצירתי שאנחנו נתקלים בו. במקרה מהסוג הזה אנחנו גם בדרך כלל מערבים, אפרופו מומחים, עוד מומחיות שאצלנו זה one stop shop, כי זה פירמה שיש בה, גם זה נקרא ביקורת חקירתית, כי יש פה גם ממש אלמנטים שמצריכים בעצם חקירה, לבוא ולעקוב אחרי אותם נכסים או אותם פעולות כדי לזהות את מקורם, כדי שבסוף זה יחזור אליי כמעריכת שווי ואני אוכל לעשות את ההתאמות הנדרשות ולהביא את ה...
תמונת המצב חזרה להיות נורמלית, כדי באמת לקבוע את השווי. אז זה ככה רק דוגמה, ויש עוד כאלה, אבל באמת זה בעיה שמתעוררת בלקבוע שווי גם כשמדובר למשל באמת איש מפתח. זאת אומרת, יכול להיות שבן או בת הזוג אמיתית, החברה זה הוא, זה מחזיר אותנו קצת אחורה עוד פעם לנושא הכושר הסתכרות, אבל גם אם לא, גם אם יש עסק שפועל והתרומה שלו מאוד משמעותית לעסק, איך אתה קובע מחיר? מי קונה ממי? כן? האם יש צד שלישי שיקנה, ואז איש המפתח אם הוא לא נמצא, כבר שווי החברה הוא משהו אחר. אם החברה נמכרת, זה נקרא מחירה בדיסטרס, לצורך החלוקה האמיתית של הסכום שיכול להתקבל, אז גם צריך לקחת בחשבון איזשהו דיסקאונט או איזושהי הפחתה מהמחיר, כי זה לא מחירה בתהליך מבחירה, וכן הלאה. הנקודות שאת מעלה הן חשובות מאוד, הן גם מעוררות בעיניי המון נקודות נוספות למחשבה בסימני שלה. את אומרת שנקודת המוצא היא דוחות כספיים של חברה. עכשיו, לא יודע כמה בקהל מי מנוסה בקריאת דוחות כספיים, בהתוודרות לדוחות כספיים ומי פחות. אז קודם כל, לצורך הבהרה, האם זה אותו דבר מבחינתך אם ההחזקה היא בחברה פרטית או בחברה ציבורית במובן של הנגישות למידע הזה, זאת אומרת, הנחת כאן שיש לנו דוחות כספיים שאפשר להתחיל להסתמך עליהם. האם זה נגיש תמיד? האם זה זמין תמיד? האם המהימנות של הדוחות הכספיים האלה היא אותו דבר בחברה משפחתית, עסקית, פרטית או בחברה ציבורית? אז קודם כל בוודאי שיש הבדל. כמו שאמרת, חברה ציבורית, כל המידע הוא פאבליק. גם חברה ציבורית, באמת היכולת של אדם אחד, בעל מניות אחד, לא משנה באיזה אחוז הוא יחזיק, היכולת שלו להשפיע אמיתית על התוצאות בתוך כל המנגנונים של האכיפה והרגולציה היא יכולת אפסית. לכן כשמדובר בחברה ציבורית יהיה לי הרבה יותר נוח לבוא ולקחת את המספרים ממש as is, מה גם שיש מחיר בבורסה. אז שאלת השווי היא כבר הרבה פחות בגדר נעלם. ובוודאי שבחברה פרטית, מה שכן הייתי ממליצה, אם אנחנו כבר מדברים על חברה פרטית, למרות שיש מה שנקרא דוחות מבוקרים או לא מבוקרים. שוב, למי שפחות מתמצא בעולם הזה, הוא לא ידע לעשות את ההבחנה. אבל אם הדוחות הכספיים עברו גם ביקורת של רואה חשבון מבקר כהגדרה שהוא אמור להיות גורם חיצוני שכן, בדיוק, בלתי תלוי, שכן נותן דעתו גם לשינויים חריגים בנתונים ובפעולות שנעשות בחברה, אז בוודאי ובוודאי שאם מדובר בחברה פרטית, קודם כל להסתכל רק על דוחות כספיים, של דוחות כספיים שעברו ביקורת של רואה חשבון חיצוני. אוקיי, ונקודה נוספת בהקשר הזה, ואז אני אשמח שיוסי גם יתייחס. אני רוצה לצורך העניין לעורר את הסיטואציה, דווקא חברה פרטית לצורך העניין, חברה משפחתית, הרי אנחנו עוסקים פה בעצם בהיפרדות, אוקיי? עכשיו נניח שדווקא יש חברה משפחתית יחסית, בני הזוג הם בעלי המניות, בסדר? עכשיו אנחנו צריכים להיפרד, ואת צריכה לבצע הערכת שווי. על פנה, יש מנגנון שיכול לחלץ אותנו בצורה קלאסית. בעניין. זה מנגנון הבמבי. זה בין בני, לא בין בני זוג, אבל בין שותפים עסקיים שמחזיקים במניות של חברה פרטית, זו דרך היפרדות עסקית, יוצאת מן הכלל. במבי זה ראשי תיבות buy me, buy you. זאת אומרת שאחד הצדדים קונה את חלקו של הצד האחר והם נפרדים לשלום. אחד מקבל כסף לצורך העניין והשני נשאר עם כל המניות של החברה וכל אחד יכול לקנות את השני, כך שאם יבצעו מניפולציה זה יכול להתהפך, זה אמור להוביל לתוצאה הוגנת. אבל נניח שיש לי בני זוג שהם בעלי מניות בעסק, עכשיו עומדים להיפרד. האם בהכרח בין, כדי שבמבי יוכל לסייע כאן כמנגנון כלכלי ואולי לייתר במידה מסוימת הערכות שווי מורכבות חיצוניות, הנחת מוצא היא שלכל אחד משני הצדדים יש יכולת מסוימת בכלל לקנות את חלקו של השני וכך ניפרד. אבל מה נעשה אם אין סימטריה כלכלית בין שני בני הזוג מבחינת היכולת? אז המנגנון הזה כנראה יהיה פחות אפקטיבי. האם יש פתרון אחר או שאין ברירה, פשוט הערכות שווי ונגלגל לבית המשפט?
הסימטריה או אי הסימטריה הכלכלית היא רק אחת הבעיות. כי בסיטואציה שאתה אותה אתה מתאר, סביר להניח, בדרך כלל ברוב המקרים שאני נתקלתי בהם, שכמו שאמרתי קודם, אחד מבני הזוג הוא אמיתית המנוע של העסק. ואז לקנות אותו החוצה הרבה פעמים מותיר את החברה בלי שום משמעות ושום ערך כלכלית. אז גם זה כופה עלינו כיוון אחד שלא מותיר בברירה אמיתית בהקשר הזה של ביי מי ביי, אלא אם כן אפשר להכניס גורם שכיר מקצועי שיתפוס את מקומו, אבל הרבה פעמים זה מבוסס ומושת על הקשרים האישיים שלו, ולכן זה הופך את העניין להרבה יותר בעייתי. אני מסכימה איתך, אבל עוד פעם, גם פה אפשר אולי לייצר, אפרופו החוסר היכולת הכלכלית של הצד שאולי אמור לקנות, בהנחה שזה לא זה שנשאר בעסק, ושוב, מחזיר אותנו למעגל המשך ההישרדות של אותה חברה, זה לייצר באמת איזשהו, אולי גם פריסת תשלומים, שתהיה תלוית ביצועים עתידיים, או כל מיני מנגנוני ארנאוט כאלה שמקובלים בעסקאות אחרות. תודה. יוסי, אני רוצה, אשמח לשמוע גם את ההתייחסות שלך למניות שאחד מבני או בנות הזוג מחזיקים, וקשיים או אתגרים שאתה נתקל בהם בחיי היום-יום בפרקטיקה שלך בעניין הזה, בהמשך למה ש... שוחחתי הרגע עם הדס, בעצם נניח שבאמת לאחד מבני הזוג, הנחה ריאלית, יש את המיומנות העסקית, ההיכרות, זאת אומרת הוא לא רק בעל מניות פסיבי, הוא בעל מניות, נקרא לזה בעל מניות שליטה שם, הוא מנהל מרכזי בחברה, ובן או בת הזוג השני פחות, אוקיי? הוא רוצה את חלקו, בין אם יש לו מניות ובין אם לא, הוא רוצה את חלקו היחסי, אבל בעצם, כמו שאומרת הדס, זה די חד סטרי, כי רק לאחד מהם יש את המיומנות. אין מה לתת לשני את ההחזקה בחברה, הוא לא יודע מה לעשות עם זה, לצורך העניין. אבל זה בעצם מחדד ומחריף עוד יותר, מכתב עוד יותר, את הנחיתות של הגורם השני. זאת אומרת, ברגע ששני הצדדים יודעים את זה, שלאחד יש את המיומנות ולשני לא, גם בערכות שווי, אני יכול להביא ערכות שווי, אבל האם לא צריך לחשב כאן, ובעל השליטה, אני אנסה לחשב, הצד השני, כן, מגיע לו, אבל... מקסים כבעל מניות מיעוט מלכתחילה, כמי שאין לו את היכולת היתרון שלי. אז הוא רוצה לחלק את זה חצי-חצי בגלל חיי הנישואין שלנו, אבל האם יש פה באמת עוד יותר כיתוב שמחדד את הפער בין הצדדים, או שזה פשוט בלתיים? תראה, אנחנו צריכים לזכור דבר אחד מאוד בסיסי, שאירוע משבר זוגי, הוא לא אירוע מכוונן כלכלה. זאת אומרת, אתה יודע, אם הדס ואני שותפים בחברה, אז אנחנו נכוון את צעדינו על פי פרמטרים כלכליים, ויהיה לנו גם איזשהו הסכם מראש, כשנקים את החברה, מתי היא יכולה לפרוש, מתי אני יכול לפרוש, האם יש מגבלה לפרישה מתוך ראיית טובת החברה, ואם אכן אחד מאיתנו פורש, אז במבי וכו' וכו'. זה נפלא לעולם דיני החברות. זה עולם מתוכנן, זה עולם מסחרי. הדס מיועץ על ידי אנשי מקצוע מטעמה, אני מיועץ על ידי אנשי מקצוע מטעמי, והקמנו איזשהו גוף כלכלי. יפה. כל מה שאמרתי כרגע, 180 מעלות דיני משפחה. אין שוויון. יכול להיות תיק אחד מאלף בסדר שבני הזוג עובדים ביחד בעסק, זה קורה. אבל אין שוויון, זאת אומרת, זה ברור שיש צד שהוא הבעלים, המנהל, המבין, איש המקצוע, שהוא העסק שווה לו והוא יש יכולות, והוא גם יוכל אחרי שהניסויים יסתיימו להמשיך ולהפיק מהעסק הזה, וצד שני שאין לו שום יכולות, ולהגיד, אתה יודע, אני חייכתי שאמרת במבי, כי במסדרונות בית משפט למשפחה, אתה שומע כמובן את האמרה המאוד לא חכמה הזאת, את יודעת מה? אז קחי את העסק ותעשי מה שאת רוצה. יופי, אוקיי. אוכתו גזוג תמרו ביידיש. אז אמרת, נכון, יופי. הפרובוקציה היא מושלמת, אבל כולנו מבינים שזו אמירה שלא רוצים. ולכן, ברור שאנחנו פה בכמה קשיים מאוד גדולים. אני רוצה רק שתשים לב למשהו שאתה דיברת, והדס דיברה, והוא מובלע. כי יש הרבה מאוד פעמים שאנחנו מפרקים חברה, ואנחנו מפרקים חברה שיש בה שני פרמטרים. יש בה גם, מה שהדס אמרה, בעל שליטה, אדם שיש לו השפעה, אדם שרק הוא יודע את המקצוע. יש פה יכול להיות עירוב של שני סוגי נכסים בלי ששמנו לב. זו גם חברה, זו גם חברה שיש לה ערכים כחברה, אבל בעצם לבן אדם שיושב בפנים לא תהיה לנו ברירה ולהגיד רק שנייה אחת.
יכול להיות שהעובדה שהחברה בלי אותו בן אדם לא שווה כלום, זה אומר משהו על הערכת השווי, על כושר ההסתכרות ואיך הם שניהם מתערבבים ביחד, וזה קורה הרבה מאוד פעמים. זאת אומרת, יש הבדל בין חברה שיכולה להתנהל בלי אותו אדם ובין חברה שאותו אדם בפנים, ולכן הפרמטרים ביניי באותו רגע היו שונים. זו שאלה טובה, אבל ברשותך אדוני, אני בהחלט רוצה להקדיש זמן בסוף, להשאיר זמן ל... התייחסויות ושאלות מהקהל, אז בואו נמשיך עוד מעט ובהמשך ניתן זמן להתייחסויות. בסדר? אני אוכל גם להתייחס את אגב, כי יש לזה פתרון מקצועי. ועכשיו אני רוצה, אחרי ששפכתי לה את המים, אני רוצה להגיד לך משהו נוסף. משהו שהוא מתחום דיני המשפחה. העיקרון הבסיסי הוא בדיני המשפחה, שאם יש נכס מסוים, המטרה שלנו בדיני המשפחה היא להוציא את שני הצדדים עם כוח כלכלי שווה. זאת אומרת, יש איזושהי אג'נדה, אוקיי, אנחנו ניתן לך או לך, אני לא רוצה לדבר מגדרית, למרות שסטטיסטית זה מאוד מגדרי, זה ניתן לך, אבל השיח, אני אתן לך משהו על חשבון החברה, או אני אזרוק איזשהו עצם, הוא שיח שאותי לא יכול לעבור. זאת אומרת, זה לא שיח של שוויון, זה לא שיח של באמת קניית העסק באופן אמיתי. כי אם אנחנו מדברים על שיח של שוויון, זה אומר שבן הזוג שלא היה בעסק צריך לקבל תמורה, שאיתה באופן תיאורטי הוא יכול היום לצאת מהנישואים ולקנות חצי עסק כזה ממישהו אחר. זאת אומרת, יש לו כוח כלכלי, לאו דווקא בקניית עסק, אבל בהסבת הסכום שהוא קיבל למשהו שכמו שבן הזוג אחד שנשאר עם העסק ימשיך להיות אותו תזרימי מסוג מסוים, גם בן הזוג השני, זה שקיבל את התמורה, ימשיך להיות אותו תזרים. וזה קשה מאוד להגיע, אני אגיד לך למה. כי הרבה מאוד פעמים הבעיה היא הפוכה. כי הבעיה היא, אוקיי, יש עסק נפלא, עם תזרים מסוים, מצוין, עם דוחות כספיים נפלאים. עכשיו אומרים, אוקיי, העסק הזה באמת למחירה החוץ, זה שווה המון המון כסף. עכשיו אומרים לבעל העסק, בוא תוציא עכשיו 50% מהמון כסף ותיתן לצד השני את הצ'ק הזה. עכשיו, הוא לא יכול להוציא את הצ'ק כי אין לו אותו, אין לו מאופו לקבל אותו, יכול להיות שהוא יצטרך בשביל זה למכור את החברה, הוא לא רוצה למכור את החברה, הוא יצטרך להכניס שותף זר, הוא לא יכול להכניס שותף זר. ולכן זה מגלגל אותנו למצבים שהרבה מאוד פעמים צריך לעשות הפרדה בין שני דברים. בין הערכת השווי לבין אופן התשלום. כי לפעמים הערכת השווי מושפעת מאופן התשלום. אומרים, איך הוא יכול לשלם את הסכום הזה? ואני חושב שאנחנו, אנשי דיני המשפחה, אנחנו רוצים באמת ליצור שוויון תוצאתי, שוויון אמיתי, יכולות שוות, אנחנו צריכים להגיד שני דברים. בואו רגע נבחין בין שני דברים. בואו קודם כל נבין מה שווה העסק, פעם אחת. ואחרי שהבנו מה שווה העסק, בואו נראה איך מתגמלים את הצד השני על הדבר הזה. דרך אגב, לא בהכרח, שוב אני אומר את זה, אני מתנצל שתמיד אני חוזר לאותה נקודה, ואני מסכים עם כל מילה שאמר השופט נפתלי שילו, לגבי זה שקשה מאוד להעריך מוניטין וכישרון טבעי, את כל הפרמטרים שריבלין אמר באקדמיה הם מעולים, בשטח הם בלתי אפשריים, אני מסכים איתו, ולכן מה שכתב השופט שילו בפסק הדין שלו, שהוא מעדיף את צמצום פערי הסתכרות, אני מאוד אוהב את זה, זה נכון בעיניי, עזוב אותי, איך ומה היה, יש פער הסתכרות, בוא נראה איך מצמצמים אותו, אני סוגר את הסוגריים, אבל פה אני אומר, אסור לנו שאופן הביצוע ישפיע עלינו בערכת השווי. אני רוצה לקבל הערכת שווי אמיתית, אני רוצה לדעת לשאול את הבעל לצורך הדוגמה, כן מגדרית כרגע, בכמה היית עכשיו דורש משותף זר שרוצה לקנות לך את חצי מהעסק, כמה היית דורש ממנו? את זה תשלם אשתך. שאומר, לא מסוגל של דבר כזה לאשתי, אני אומר, אין בעיה, אתה תשלם את זה במשך 5 שנים, אתה תשלם את זה במשך 6 שנים, זאת אומרת, הביצוע לא יכול להשפיע על הערכת השווי, ולכן אני אומר, אין בעצם נוסחה אחת, אתה יודע, כל עסק וכל זוג צריך להימדד, כי באותו פסק דין של השופט שילו, למשל, הוא כותב, תקשיבו, יש לי פה חוץ מהכושר הסתכרות הון אחר מאוד גדול, זה גם מונח על השולחן, הוא אומר, אני יכול להתחשב בזה, כי אם זה זוג שיש רק עסק ואין שום הון אחר, זו בעיה מסוג אחד. אם זה זוג שיש עסק אבל גם יש הון נוסף חיצוני שהוא עוזר לי, אז אין בעיה, אתה תישאר עם העסק ואני אשאר עם ההון החיצוני, זה יותר קל. ולכן כשאתה שואל את השאלה, אני באמת חושב שלהגיד, יש פה איזושהי חליפה, תפורה בכל תיק, זה ממש גישה לא נכונה, ולכן אני חושב שכל מומחה שממנים אותו צריך לשאול אותו כמה שאלות. צריך לשאול אותו יכולת ביצוע, את מה שהדס אמרה, האם יש פה מוניטין אישי מוטמע בתוך העסק או לא, האם זה one man show או לא, השפעה, מה קורה אם הוא יוצא החוצה מהעסק, האם הוא באמת גם יכול למכור את זה החוצה, כי אם אומרים לי,
הדס אומרת לי, יוסי, העסק שלך שווה 10 מיליון, תן לי שתקח 5 מיליון. אני גם רוצה להגן על הצד החזק. אני רוצה לדעת שאם אני מחר רוצה למכור את 50% מהעסק כדי לממן את 5 מיליון, אני באמת יכול למכור את זה לצד ג', כי אחרת זה הערכה שהיא לא שווה כלום. 10 מיליון שקל זה הערכה נהדרת, אבל אם אני לא יכול למצוא קונה מבחוץ שנותן לי 5 מיליון שקל תמורת מה שאני צריך לתת לאשתי, אז פגעו דווקא בי בעל העסק, כי אין לי שום יכולת מימון. ולכן מומחים גם צריכים לשאול את השאלות. אוקיי, הערכת 10 מיליון, האם צד ג' יקנה את זה ב10 מיליון? אם לא, רק ב6 מיליון, בגלל שיש בעל שליטה, זה כבר לא שווה 10 מיליון. אז יש פה 6 מיליון שווי עסק, ו4 מיליון כושר הסתכרות. צריך לדעת להפריד בין הדברים האלה. כבוד השופט שלו. אני רק אוסיף לגבי הנושא של פריסה. אני חושב שהנושא של פריסה זה פתרון, ובאותו מקרה אני אתן פסק הדין הזה שנתתי שיוסי יתייחס אליו. היה מצב שבו באמת החצי היה כמה מיליוני שקלים. עכשיו, מה שעשיתי היה כך, וזה אני חושב שניתן לעשות בהרבה מקרים. הרי הוא היה מושך מעבר למשכורת דיבידנד. עכשיו, באנו וראינו כמה פחות או יותר בשנים האחרונות, היה משיכת הדיבידנד. ואז חילקנו, ונתתי על שם פריסה ל7 שנים, בהתאם לגובה הדיבידנד. זאת אומרת, חילקנו את התשלום, הפער שנשאר אחרי שהיא קיבלה את כל הדירה, ואז הוא לא היה צריך לממש את המניות. כי בסופו של דבר, כמו שיוסי אמר קודם, אז הרסת את הכל. אם הוא בסופו של דבר, בשביל לתת את החצי, צריך להרוס או למכור את החברה, אז לא עשינו שום דבר. אז בצורה כזאת שאתה בודק, ולכן מאוד חשוב, בחוות הדעת, לעשות באמת סקירה של מה פחות או יותר צפי הדיבידנד, ובהמשך, ובהתאם, לפרוס את המחצית שווי הזה למספר שנים, אפילו 7 או 10 שנים, עם הצמדה, ריבית והצמדה כחוק, על מנת ששני הצדדים לא ייפגרו. מצד אחד, את הדיבידנדים בשנים האלה יעביר לבת הזוג לשעבר, מצד שני, ימשיך לנהל את העסק. אוקיי, אז אתה בעצם מקצה לו את תזרים המזומנים הצפוי שלו. הוא מקצה לו או לה. כן, זה תאבן ואתה ב-DCF, כן, זה Discounted Cash Flow, זה Cash Flow שלה, זה תזרים המזומנים שלה. לא ככה דס. כן, אני כמה נקודות בהחלט בהקשר למה שגם אתה אמרת, יוסי. בעיקרון, קודם כל, העיקרון המנחה אותנו בערכת שווי זה בדיוק התשובה לשאלה כמה יהיה מוכן משקיע לשלם. זאת אומרת, זה הנחת המוצא. זה נקרא קונה מרצון, מוכר מרצון. כלומר, מראש הערכת השווי נעשית בראייה האובייקטיבית הזו של כמה יהיה מישהו מוכן לשלם. עכשיו זה קצת מתחבר גם לשאלה שלך. מתודולוגית, ישנן שיטות שבהם אפשר לתת ביטוי לעובדה שיש, אנחנו קוראים לזה, תלות באיש מפתח. זאת אומרת, זה באמת סוג שמתחבר לנושא המוניטין האישי, אבל אנחנו בהחלט, כשאנחנו עושים מערכת שווי של חברה, באים ומסתכלים ואומרים, מה יקרה אם מחר איש המפתח הזה לא יהיה בחברה? מן הסתם הביצועים שלה יושפעו לרעה. אז אפשר למשל להוסיף עוד איזושהי פרמיה באותו מחיר היוון. זו דרך אחת, פרמיית תלות באיש מפתח. אגב, כל המתודולוגיות האלה בנויות, זה קצת מתחבר לעולם הביג דאטה שתיארת קודם. כלומר, יש לנו מאגרי מידע שמבוססי עסקאות ומבוססי מידע בעצם שהוא מאוד רחב ומקיף. וכשאנחנו רואים ומזהים בעסקאות כאלה בנצ'מרקית, שלמעשה ניתנה עוד איזשהו דיסקאונט, איזושהי הנחה על זה שמדובר בתלות ביש מפתח של 2% או 3% בהיוון, זה מה שאנחנו עושים. עכשיו, אז אמרנו, לחלוטין הערכת שווי בלתי תלויה שאמורה לשקף את המחיר שיהיה מוכן משקיע לשלם תוך התייחסות לזה שהוא קונה מוצר, הוא קונה חברה שיש בה תלות באיש מפתח והוא יכול להשפיע על הביצועים, זה מחייב הנחה על המחיר. אופן המימון הוא לא חלק שיקבע את הערכת השווי, אבל הוא בהחלט משהו בהמשך למה שאמר כבוד השופט שלו, הוא בהחלט משהו שאנחנו לוקחים בחשבון, כי אנחנו לפני שמתחילים הערכת שווי מנתחים את החברה. מנתחים את מצבה הפיננסי, מנתחים בין היתר כמובן אם היו תזרימים כאלה שיכולים לשמש, זה גם מה שאמרתי קודם, לעשות מין פריסה בתשלומים. גם השופט שלי לא הזכיר בעצם דיבידנדים, עכשיו, ואת הזכרת קודם דוחות כספיים, אז קודם כל אני רוצה כמובן לציין לציבור, כמו שהדס הזכירה קודם, דוחות כספיים מסכמים לנו את כל מה שהיה עד היום. לא יעזור כלום, אנחנו גם כאן, גם בשווי חברה, אנחנו בעצם מעריכים את העתיד. הערכה צופה פני עתיד, ויוסי הזכיר קודם שזה לא מדע מדויק, זה מדע מאוד מדויק, קוראים לו בארצות הברית, it's a guesstimation, אוקיי? זה מאוד מאוד מדויק. זה צופה פני עתיד, זו הערכה של תזרים מזומנים צפוי,
של העסק. ואין לנו אלא בנצ'מרקים, באמת כמו דוחות כספיים, בעצם אנחנו תמיד מסתמכים תמיד בחיזוי, בהערכת העתיד, אנחנו מסתמכים בעצם על מה שהיה עד היום, על העבר, מנסים לזהות מגמות ולחשב עד כמה המגמות האלה יפעלו בעתיד ויניבו תוצאה כזו או אחרת. כמובן שזה מסויג בהרבה מאוד סייגים של חוסר ודאות לגבי העתיד, ושמה חלק מהנחות המוצא ונקודות המוצא השתנו. השוק פתאום השתנה, התנאים השתנו, התנאים הסביבתיים השתנו. הכל צריך להשתכלל פנימה בהערכות שווי, וככה אנחנו גם צריכים להתייחס. אז זאת קודם כל הערה כללית לסיפור הזה של חברות. עכשיו ברשותכם אני רוצה להתקדם הלאה, בין בחברה, בין שלא בחברה. אנחנו מדברים כרגע על הערכות, נכסים, בין בני ובנות זוג. בעידן המודרני אנחנו משקיעים חלקנו ונכנסים להחזקה בכל מיני נכסים שעד לפני 3 שנים, 4 שנים, אף אחד לא העלה בדעתו שיהיו בכלל נכסים כאלה, והם נכנסים והופכים להיות חלק מהפורטפוליו, תיק ההשקעות של אדם כזה או אחר. איך אנחנו מתמודדים עם נכסים כאלה? איך מעריכים אותם? סתם דוגמה, מטבעות וירטואליים, מה שנקרא עולם הקריפטו, ארנקים דיגיטליים, כל מיני דברים כאלה. אנשים משקיעים בזה, סוחרים בזה, זה חלק מהחזקות שלהם, ועכשיו הם נקלעים לסכסוך משפחתי, אוקיי? איך את, הדס, יודעת לשים איזשהו תווית שווי ליד הדבר הזה? איך עושים את זה? קודם כל בעיה קשה, כי יש לנו פה בעצם, כמו שאתה אומר, עולם חדש, שלם, שיושב טכנולוגית ב... באמת בעולמות תוכן שהמומחיות הכלכלית לא מספיקה. וכל העולמות האלה של ארנקים דיגיטליים, גם הבעיה היא שלהבדיל מרישום מניות בחברה, שאתה הולך לרשם החברות ומזהה איפה החברות שמחזיק בהם מי שאתה רוצה לזהות את נכסיו, אז עם ארנקים דיגיטליים או מטבעות דיגיטליים זה הרבה יותר מורכב ומסובך. הרבה פעמים ההחזקה היא בכלל לא החזקה מזוהה, עם איזשהם מספרים סידוריים כאלה או אחרים. אז הבעיה, המכשלה הראשונה בעולמות האלה של ארנקים דיגיטליים, היא קודם כל לזהות את הבעלות. ופה חייב להיות שיתוף פעולה, כי לעלות על זה זה כמעט בלתי אפשרי. כלומר, חייב להיות שיתוף פעולה של מי שמחזיק בנכס הזה, שיבוא ויציג את אם זה ארנק פרטי, ארנק ציבורי, יש כל מיני מושגים שוב שלא ניכנס אליהם, אבל הבעיה הראשונה של זיהוי עצם הקיומו של הנכס הדיגיטלי הזה. הבעיה השנייה, אחרי שאנחנו כבר את זה לפחות יודעים, זה באמת רגע לפני שהופכים את זה ומתרגמים את זה לשווי, זה לזהות תנועות וטרנזקציות, מה באמת קניות, מחירות, האם זה מועבר לארנק דיגיטלי אחר. לשם כך, זה עוד פאנל של מומחים טכנולוגיים. אמיתית, אנחנו נעזרים במומחים שזאת המומחיות שלהם, מומחיות טכנולוגית שמאפשרת להם לזהות את אותן תנועות, לתרגם אותן, בסופו של דבר להתכנס חזרה לעולם שלי של התמחור הכלכלי, אחרי שכבר כל המידע הושג באותם אמצעים טכנולוגיים. אז זו כבר מומחיות כלכלית שנשענת במדרגה שנייה על מומחיות טכנולוגית, וצריכה לקרוא את האטמס. כשהם מציגים לך את זה, מה הם מציגים לך? הם מציגים לך שורה התחתונה, הבעלות היא של גורם X, ואז את מתמחרת את זה? כולל פעולות, פעולות לפי איזה שהם ערכים, פעולות שנעשו בין, במימוש, בקנייה, בין הצדדים השונים, ואת זה בסופו של דבר אני צריכה לתמחר, כן. אוקיי, אז אני רוצה לשאול עדיין אותך בעניין הזה, ואז להפנות גם שאלה ליוסי בעניין. אני אקח גם את זה. גם את הנכסים הווירטואליים החדשניים וגם נכסים יותר מסורתיים כגון מניות בחברות, ובעצם כשאת צריכה להעריך את השווי שלהם, האם את נדרשת גם למורכבות נוספת והוא ממד בינלאומי? זאת אומרת, מי אמר שהנכסים האלה הם כאן בישראל ועד כמה ניתן לאכוף ואיך אני קובע באיזו מדינה הם בדיוק ולפי איזה דין זה יתנהל? זאת אומרת, יש פה רובד גם של הימצאות בינלאומית, הימצאות במרכאות או שלא במרכאות,
והזיקה המשפטית הבינלאומית, איך אני כמעריך שווי בישראל מתמודד גם עם המורכבות הזו? קודם כל, חד משמעית, אתה צודק. אגב, זה לא רק בנכסים דיגיטליים, זה גם בנכסי נדל"ן שנמצאים במדינות שונות, ואז אנחנו צריכים אבל לצרף... אבל מניות בכלל אני יכול לנייד בלי בעיה, ואני רושם נכס נכון. ב-BVI או חברה. לגמרי, ואז גם נכנס השיקול המיסויי דרך אגב, כי יש דיני מס שונים בין מדינות, וכשאתה רוצה לבוא ובסוף לשקלל לכדי שווי, אתה צריך להוריד גם את חבות המס שנובעת מאותו נכס עודף. אז קודם כל כן, אני יכולה מהניסיון שלנו אישית, אז זה היתרון שיש לפירמה שהיא רשת בינלאומית. זאת אומרת, אם אני צריכה ויש איזשהו נכס או פעילות בפראג, אז אני יכולה ליצור קשר עם EY בפראג או עם EY בכל מקום אחר בעולם. זאת אומרת, העובדה שאתה חלק מאיזושהי רשת גלובלית מאפשרת לך הסתמכות או סיוע של מומחים באותם עולמות, אבל בהחלט הנושא הבינלאומי הופך את כל העניין למורכב יותר, אך לא בלתי אפשרי. יוסי, אני אשמח לשמוע את ההתייחסות שלך לנכסים הללו החדשניים, בין השאר. מעניין אותי לשמוע, כי כמו שאמרת, אני לא בא מעולם דיני המשפחה, אני בא מעולם המשפט העסקי. אבל התקבלת. התקבלתי, וואי, על תנאי, בסדר. זה על תנאי. אבל עד כמה שאני מבין, בכל זאת, בחלוקת רכוש וחישוב בין בני זוג, יש נקודה שהיא בכל זאת נכנסת לעניין, וזה נשיאה בנטל ההפסדים. ואתה לא בהכרח נושא בנטל ההפסדים של בן או בת הזוג, ודאי לא אם הם כתוצאה מפעולות של הימור או פעולות קיצוניות מן הסוג הזה. אנחנו נכנסים היום לעולם חדש. אני רוצה להיות קצת רדיקלי, יכול להיות שביטקוין זה בכלל איזשהו, או מטבע דומה, זה בכלל איזשהו עניין של הימור, ואז אני צריך לשקלל את זה בדיני המשפחה ולהגיד רגע, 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 אם שם שרידת איך זה, זה לא צריך ליפול על בן או בת הזוג, זה לא מעניין אותם? אוקיי, אז אני רוצה רגע לענות, אני אענה עוד שנייה ואני רוצה להתייחס לשלוש נקודות. אני רוצה קודם כל, אתה, כשדיברת עם הדס, הרפתם בעצם שני נושאים. אחד, איתור וגילוי נכסים, ושניים, הערכת נכסים. אז זה ברור שהיום בדיני המשפחה, איתור וגילוי נכסים הפכה להיות, או הופכת להיות משימה שהיא חדשה, כי כמו שאתה זוכר, כשבני זוג נפרדים, אז לא בהכרח, איך אומרים, לא בדיוק, לא כל אחד מתנדב לגלות את הכל, ולכן הדס נגע בזה, ואתה נגעת בזה, שלדעתי אנחנו נכנסים בתחום דיני המשפחה לעולם חדש של איתור נכסים, ולך תאתר את הביטקוינים, ולך תאתר את הארנקים ואת החברות ב-BVI, שפעם BVI נראה קשה, זה נראה לי ליד הביטקוינים קלי קלות, מונח פה על השולחן בכלל, אוקיי? אז זה דבר אחד. אחרי שאיתרנו, אם איתרנו, אז יש את עניין של הערכת השווי. ופה אני רוצה להגיד לך משהו שילווה אותי, מלווה אותי גם בחשיבה כבר כמה שנים. חוק יחסי ממון הוא חוק שחוקק בשנת 1974. הוא באמת חוגג עוד מעט הרבה מאוד שנים. והוא באמת היה בעולם שהיו בו דירות, מפעלים תעשייתיים, מכוניות ותוכנית גחלת. בדיוק, אתה יודע, כאילו זה מה שהיה. הוא באמת בעולם שחוק יחסי ממון לא מותאם לו. בהכרח. כי, אתה יודע, חוק אומר נשום, מחצית ההפרש והביתה. ולכן, גם כל המושב זה מתנהל נשום וערכת שווי, נשום וערכת שווי. אבל רגע, צריך להגיד לעצור רק שנייה אחת. אולי אנחנו בטעות נמצאים. אולי לא נשום. אולי בעצם צריכים, המחוקק לא יעשה את זה, אני אגיד לך למה, כי אין מחוקק פשוט, הוא שם עסוק בדברים אחרים כרגע, אבל... אז אם לא, בתי המשפט יצטרכו להתחיל להבין שלא תהיה ברירה ויש נכסים שאנחנו נצטרך לחזור לחזקת השיתוף ולחלק אותם בעין. זאת אומרת, למה אני צריך להעביר ביטקוינים בהנחה שאיתרתי את הביטקוינים? אני לא צריך שהדס תאריך לי את הביטקוינים, אני אגיד לך גם למה. כי אם ערכתי את הביטקוינים להיום, ובית המשפט ייתן פסק דין מחר, ביום שלישי שאני אקבל את הכסף, אני... יכול להיות מה שנקרא שאחד הילדים שילם פי שלוש על נכס שירד ואני כבר לא יכול, או הצד השני כבר לא מסוגל לקנות. זאת אומרת, בגלל שמדובר בנכסים שהתנועה שלהם היא באלפי אחוזים ביום או מאות אחוזים ביום, יש פה משהו, בית המשפט לא צריך לעשות בחיים סדר. זאת אומרת, יצטרכו בבית המשפט לעמוד, ללחוץ על הכפתור, מוכר, קונה באותו רגע כדי לעשות איזון הגיוני. ולכן אני רוצה להעלות פה רעיון ולהגיד, סליחה חברים, יש נכסים שיצטרכו לתת בעין.
חצי ארנק יעבור, נקודה, וחצי ביטקוין יעבור, וחצי משהו יעבור, וכולי וכולי, יש נכסים, למה אני צריך להסתבר בערכת שווי שהיא נכונה שעה בלבד, ואחרי שעה היא לא שווה כלום, ובית המשפט משהו לא ייתן, הוא טעה. הוא טעה לרעת או לטובת מישהו, לא כי הוא רוצה לטעות, כי אין להערכת השווי כלום. וכן צריך לחשוב על העברה בעין. והשאלה השלישית שלך היא קריטית. היא קריטית כי במדינת ישראל יש פסיקה של בית משפט עליון שמטרתה הייתה להגן על צדדים חלשים. היא פסיקה קצת, אני לא רוצה להגיד משונה, אבל היא בעייתית. כי אם אני מאמר ואני זוכה, אשתי שותפה באימורים. ואם אני מאמר ומפסיד, היא לא שותפה בהפסדים. למרות הכלל הוא שאתה יודע, אם אנחנו שותפים, שותפים all the way. חלק נכבד מהנכסים היום של אופציות ואופציות פוט ואופציות קול ואופציות מכל הסוגים ושמאמרים על ירידת מניה ועליה, אני אפילו לא יודע להגיד את המילים, למדתי אותם בעל פה לפני המושב היום, אני מקווה שאמרתי אותם נכון, יפה, וביטקוינים וביטקוינים וכולי, הם נכסים שיהיה אני, דרך אגב, אם היית שואל אותי, להשקיע בביטקוין, זה נראה לי לס וגאס במיטבו, זאת אומרת, זה אימור הכי גדול בעולם. אז אני רוצה לשאול אותך שאלה אחרת. אז אם אני קניתי אתמול במיליון שקל ביטקוינים, ותזכור דבר אחד, הוא חשוב לנו למושב הזה, אירוע הקרע עם אשתי הוא לא מותאם כלכלית למצב הכלכלי של החברה, של הביטקוינים, כל דבר אחר. הוא אירוע רגשי, הוא אירוע אנושי, הוא לא אירוע מתוכנן כלכלי. ואשתי נתנה לי את הודעת ההפסקה, בתי שהביטקוינים היו שווים 100,000 דולר. עכשיו היא אומרת, יש 100,000 דולר, מחלקים אותם? או שהיא אומרת, סליחה, אדון מנדלסון, אתה לפני שבוע, היה לנו בחשבון הבנק $1,000,000, אתה קנית ביטקוינים, זה שאתה גמבלר, לא נחמד, אני רוצה 500,000 דולר כרגע. זאת אומרת, בתי המשפט הולכים פה בעיניי, בעידן החדש הנכסים האלו, להיכנס לשאלות, לאור הפסיקה הישנה של בית משפט עליון, שהייתה נכונה, כי אתה יודע, פעם הם אומרים, זה היה לס וגאס, נוסעים ללס וגאס, שמים שם ז'יטוני וכולי וכולי. היום אתה מנהל את האימורים מהבית, מהחדר בבית, מחדר השינה, בעזרת המחשב, אתה קונה פה ומאמר שם, ובכל מיני מכשירים מהסוג הזה. ובתי המשפט בעיניי עומדים בפני תקופה שאין לי מושג מה יהיה. ולכן אני חושב שיכול להיות שאם קניתי $1,000,000 ביטקוינים, והם ירדו ל-$100,000, אז אשתי תקבל את ה-50% מהביטקוינים, ותחכה גם היא לעלייה חזרה של $1,000,000, ואני לא אתן לה עכשיו $50,000 וכל וריאציה אחרת. וחייבים לנסות לשאול את האג'נדה, חלוקה בעין שהייתה בחזקת השיתוף הכלל, היא לא איזושהי מילה גסה מדי. כבוד השופט שילה, אז יש לך בעידן של היום, שנת 2020, בני זוג מגיעים אל אולמך, בדרך לפרידה, משפחה, הנכסים, דירת מגורים, מכונית, שני כלבים וביטקוין, אוקיי? איך אתה עורך clean and final break ביניהם? לאור מה שיוסי מעורר פה כקושי אמיתי ואתגר, את הכל אתה חוצה באמצע כמו שלמה המלך, מה אתה עושה? אני לא חושב שוב, הרכיב הזה של ההימור הזה כל כך שונה, זאת אומרת, אפשר, גם לפני 20 שנה, יכל היה בן זוג מסוים שהיה להם 500,000 שקל בבנק לבוא ולהשקיע בבורסה בכל מיני מניות, חלק, כולנו יודעים שזה שוק, אומנם בשנה האחרונה הוא מאוד טוב, אבל היו שנים שהיו גם מפולות, ואני לא חושב שצריך להיות דין שונה, או זה איזשהו מצב שונה ממניות ספקולטיביות שהיו גם לפני 10, 20 ו-30 שנה, הנושא של הביטקוין. אז מה בעצם אנחנו הרי עושים? הרי במקרה ניתן דוגמה, נניח ש זוג חסך כסף לדירה, שם $1,000,000 בצד, היה ברור שזה לדירה, אם אחד מבני הזוג הלך ושם אותו במשהו ספקולטיבי והפסיד את כל הכסף, מתחשבים בזה. ואחד הכלים להתחשב בעניין הזה זה סעיף 8.2 בחוק יחסי ממון, שאומר, שוב, אני לא אומר במקרה ממש קיצוני שאדם עשה את זה בניגוד לדעת אשתו, הוא בא ואימר, יכול להיות שיפסיד את הכל, אבל יש לנו כלים לבוא ולהגיד, אדם לא היה זהיר, עשה משהו מאוד פזיז, אז זה יילקח בחשבון באיזון הכולל. יכול להיות שאפשר בחיל המקרים לחזור לחלוקה בעין, אבל אני לא בטוח שהדבר הזה מחויב המציאות. יש לנו לדוגמה הנושא הזה של אופציות, שבשנים האחרונות
נדון, האם אני הולך למועד הקרע, ונפסק שאני לא הולך למועד הקרע, יש פסק דין של בית המשפט מרכז, ואושר בבית המשפט המחוזי מרכז, שאנחנו הולכים לפי השווי של המימוש. אז אני חושב שאם אדם בא והיה לזוג הזה מיליון שקל, ולכל המיליון שקל, ללא ידיעת בן הזוג השני, הוא בא והימר, זה לא שונה מהימור רגיל במניות. אז אני לא בטוח שצריך פה לעשות איזשהו שינוי דין, צריך להתאים את הדין הקודם של הימורים ולהפעיל אותו על כלים פיננסיים ספקולטיביים שיש היום. ברור, אבל בכל זאת יש איזושהי נקודה שצריך לתת עליה את הדעת, ויוסי העלה את זה בדבריו, יש לך נכסים, מהם נכסים יותר מסורתיים, קבועים וכן הלאה, יש נכסים לאורך כל השנים, בהחלט יש, היו נכסים שלעצם השווי שלהם כשלעצמו מלבד קושי הערכה, יש נכנס פנימה העניין של תנודתיות בשווי. אבל ככל שאנחנו הולכים ומשתכללים בעולם המודרני עם כלים ונכסים חדשניים, דומה שגם הם נבנים הרבה פעמים כנגזרת שנייה ושלישית על נכסי בסיס כאלה ואחרים, וככל שזו נגזרת גבוהה יותר, התנודתיות היא מטורפת עוד הרבה יותר. וזה מגיע אליך לעולם במועד מסוים, כאמור, ואתה עכשיו צריך להעריך ולחלק. ואחד אומר, אני לא מבין גם בזה. לא, תן לי את השווי, את היחסי, אני רוצה את דירת המגורים, אני רוצה את דירת המגורים, תן להם את הרכב, תן להם את הדברים האחרים. בעניין הזה, תן לי את השווי ההוגן שמגיע לי, אין לי מושג כמה זה. איך אתה מתמודד עם זה? זה תנודתיות שמהיום למחר משתנה ככה. אני אומר שוב, נכסים עם תנודתיות רבה היו גם קודם. אני חושב שהשאלה היא, לא הערכה, כי ביטקוין, יש לו מחיר, היום אתה קונה, זה המחיר שלו, ומחר הוא קונה. יש שוק פעיל, יש לזה מחיר. אנחנו חוזרים לשאלה שלדעתי מסורתית שהייתה תמיד. כשאחד מבני הזוג הולך ועושה פעולה מאוד ספקולטיבית, אז זה יכול להיות בביטקוין, זה יכול להיות במניות, ויכול להיות שהוא סתם הולך וקונה איזה קרקע חקלאית שמתברר שהיא שום דבר או קרקע מהצד של הים, כמו שאומרים. והשאלה אז היא שאלה, מה זה אומר לבן הזוג שלא היה שותף לעניין הזה? אולי לא הסכים, עד כמה הוא לא הסכים, על כמה הייתה יד חופשית, מה הייתה מערכת היחסים ביניהם, האם באמת בן הזוג החיצוני עשה דברים, ובדרך כלל כמו שאנחנו אומרים, כשיש דבש, כולם אוהבים את הדבש, אבל לא כשיש את העוקץ. לכן אני לא חושב שיש לנו פה, מבחינת השיקולים של האיזון, דברים חדשים. יש לנו לעתים אולי קושי בהערכת הנכסים האלה, אבל אני חושב שדווקא נכסים כמו המטבעות הווירטואליים, זה מאוד קל, כי יש להם מחיר שוק יומיומי או כל דקה אפילו. נכון. אני אגב חושבת, לאור מה שאתם אומרים כאן, שיכול להיות שדווקא גישת העלות, מה שנקרא בהקשר הזה, במיוחד באותן סיטואציות שבהן באמת עולה שאחד מבני הזוג השקיע באותו ערוץ ספקולטיבי למרות או חרף התנגדותו של בן או בת הזוג, אז אפשר לקבוע את עיקרון העלות, הקוסט מתוד, שבא ואומר, סכום ההשקעה הוא הסכום הרלוונטי, זאת אומרת, ביום שבו הייתה השקעה, שוב. זה רואה חשבון קלאסי. לא, זה אך ורק בהקשר המאוד ספציפי הזה של למה בוצעה ההשקעה הזאת, אני לא רוצה לשאת את אחרת, אתה יכול לשאת במחיר של דאונסייד, שההשקעה נמחקה לחלוטין ונשארת עם חצי של אפס הוא אפס. טוב, זה נושא שעוד אפשר לדון בו רבות. אני רוצה בכל זאת לעבור על... נותרה לנו רבע שעה, נחלק אותה ברשותכם לשניים. 7.5 דקות, שזה המינימום, זה יהיה לקהל, כמו שהבטחנו, זה המינימום. אני מתנצל, אם תרצו נאריך את זה 10 דקות, נגלוש 2 דקות להפסקה. 7.5 דקות, שאלה אחרונה לפאנל שהיא טעונה, בכל זאת, אוקיי? 2.5 דקות לכל אחד. כבוד השופט שלו, נתחיל דווקא איתך. אנחנו מדברים על הערכות שווי כלכליות ועל מומחים בחוות דעת וכל הקושי הזה, ואנחנו רואים שזה הולך ונהיה דבר הרבה יותר מורכב משנים קודמות. אתה התחלת בבית משפט לענייני משפחה, אתה היום בבית משפט מחוזי. ואני רוצה לשאול את השאלה, להשאיר אותה באוויר מבחינתי, אבל מי הערכאה השיפוטית המתאימה באמת מבחינה מקצועית, לתת פרודקט מקצועי בעניין הזה? מצד אחד אני יכול לחשוב שזה באופן טבעי, הזירה היא בית המשפט לענייני משפחה, כי הסכסוך הוא סכסוך של
בני משפחה. זה הנושא, וכזכור, יש לנו פאנל נוסף, זה לא רק היבט כלכלי, יש מסוגלות, ואת כל זה צריך שקלל, וזה מומחיות שלהם. מצד שני, גם כשנזקקים לחוות דעת של מומחים כלכליים, אני אומר את זה מהקשרים אחרים, גם מי שהוא הצרכן שקורא בסוף את חוות הדעת, צריך להיות בעל יכולת הבנה אינטליגנטית של מה שמוצג לו. השאלה, האם שופטי בית המשפט לענייני משפחה רגילים בכך, מיומנים בכך, לקרוא תמצית בחוות דעת מומחה של דוחות כספיים, מורכבים, היוונים וכן הלאה, או שמה את ההיבטים האלה צריך להפנות לבית משפט כלכלי? מה דעתך בנושא? השאלה היא מאוד רחבה. אפשר לשאול אותה שאלה בתחום הנזיקין. יש לנו חוות דעת של אורתופד ונורולוג ופסיכיאטר, ויש שופטים שעוסקים בתחום הנזיקין, הם לא למדו רפואה ולא פסיכיאטריה. עם השנים צברו מיומנות, זה לא אומר, וזה באמת חשוב, שיהיו השתלמויות והשופטים יקבלו מידע, וקיים במכון השתלמות של שופטים ובהשתלמויות שנעשות זה קיים, בהחלט יכול להיות שצריך עוד הרבה להרחיב. בסופו של דבר, במיוחד בבית משפט למשפחה, ששם המינוי של המומחה, הוא אין הרי מומחים מטעם הצדדים ככלל, אלא זה מומחה אחד, אז גם הפסיקה קובעת, שאלא אם כן יש טעות שהיא מאוד גלויה או מאוד בוטה, בית המשפט אמור, אלא אם כן יש, כמו שאמרתי, נימוקים מאוד מיוחדים, לאמץ את חוות הדעת. לכן קיימת כזו חשיבות שהמומחים האלה, שהם היד הארוכה של בית משפט, הם נותנים לשופט את הידע המקצועי, אכן יהיו ברמה גבוהה וידעו לעשות את העבודה שלהם. כי אתה צודק, בסופו של דבר, אם אותו מומחה, וזה קשור, כמו שאמרת, בכל תחומי המומחיות, בתחום של הילדים, גם כמובן בתחום הרכושי, לבוא בית המשפט קשה לו, זאת אומרת, צריכים באמת נימוקים כבדי משקל, על מנת להפריך ולא לקבל את אותה חוות דעת. עכשיו, ברור שאם אתה רואה שחוות דעת בנויה על אדנים לא נכונים, אז בית משפט אמור לא רק לא לקבל, אלא למנות מומחה חילופי. אבל שוב, גם פה הפסיקה היא, זה רק במקרים מאוד קיצוניים. אתה באמת צודק, ככל שהתחומים הם יותר מורכבים, הידע הנדרש מכל השופטים בהרבה תחומים, כולל גם בתחום המשפחה, זה ידע מאוד נרחב שתמיד חשוב לעדכן אותו ולהשתפשף. זה נכון. טוב, זו באמת שאלה יותר במישור המשפטי. יש לי שני דברים בהקשר הזה להגיד. קודם כל, זה מחזיר אותנו למה שהתחלנו את הפאנל, לאותה סוגיה של בעצם קביעת מאגר או נבחרת של מומחים שבאמת יענו על רשימת קריטריונים שגם ניסיון ספציפי בחוות דעת, כדי לכתוב אותם בצורה ברורה, נהירה, שניתן יהיה להבין ממנה בדיוק מה עשה מעריך השווי. פעם אחת, פעם שנייה, ואני יכולה להציע, ועשיתי את זה גם בעבר, השתלמויות במסגרת המכון להשתלמות שופטים, שפגשתי שופטים ודיברתי על דוחות כספיים, זה היה מאוד אפקטיבי. ונכון, המכון פעיל, יש הרבה השתלמויות מתחומים שונים, זה מה שיש לי בהקשר הזה להגיד. התשובה שלי היא מאוד נחרצת. כל בתי המשפט בישראל וכל השופטים בכל תחום משתמשים בחוות דעת. אני, הדוגמה שהרשנה את הנזיקין, נאמר, גם כששופט עוסק בליקויי בנייה, הוא מקבל חוות דעת מהנדס, הוא בחיים שלו לא בנה בניין, וגם שעוסקים מה שקרה בפלילי, ברשלנות של קבלן שבנה בניין או גשר שהתמוטט, אז השופט הפלילי הוא בחיים שלו לא קרא חוות דעת הנדסית איך בונים גשר, והוא צריך להכריע פה האם הוא שולח בן אדם לכלא כן או לא. חד משמעית בית משפט למשפחה צריך לעשות את זה מסיבה מאוד פשוטה, ואני אסיים במה שהתחלתי עם הדס. זה לא עוד עסקה כלכלית רגילה. כשהדס תבוא לעשות איתי עסקה כלכלית רגילה, היא תדע להגן על עצמה, היא תדע לשמור על עצמה, ואני אדע לשמור על עצמי, ויהיה לנו חוזה מאוד ברור. אנחנו מדברים על מערכת לכאורית כלכלית, אבל היא ממש לא מערכת כלכלית, היא למערכת הפוכה, היא מערכת משפחתית, שיש צד אחד שאולי לא מגן על עצמו ולא מארגן את עצמו, וצד אחד שהוא חלש. וצריך פה שופט משפחה עם ראייה, שאני סומך על הבריאה הכלכלית, אבל אני רוצה ממנו ראייה נוספת. אני רוצה ממנו את הראייה שיש לו שופטי המשפחה, לראות את כל מה שאמרתי קודם לכן, מבחינת הבעייתיות של כל הדברים האחרים, איך הוא יוצר שוויון, איך הוא לא פוגע באף צד, איך הוא לא מתייחס לזה כעסקה כלכלית רגילה, רק בית משפט למשפחה. אוקיי,
תודה רבה, ועכשיו ברשותכם, שאלות מן הקהל, בבקשה גברתי. רק אם אפשר לעמוד ובקול רם, אנחנו יכולים לתת מיקרופון נייד לשואלים, אבל אנא, זה כמה דקות, אז שאלות קצרות, לא הערות ארוכות מדי, ולמי זה מופנה. תודה. שמי נאווה, אני מבינה שאתם דיברתם על בניית חברה, אני יכולה לדבר פה. זוג שפיתח חברה והם לא הצליחו להסתדר ביניהם ולכן קבעו, זאת אומרת בהסכם, הסכימו להתגרש והם ביקשו ביניהם, זאת אומרת 50% 50% לפי הזכויות האלה. עכשיו מה קורה אם יש לו חברה, לאב יש חברה והבן הוא בן ממשיך והתחתן והכלה לא הביאה שום דבר איתה אבל היא עובדת שמה. מה הזכויות שלה בזה? האם היא תקבל? האם היא לא תקבל? מה... איך עושים את החשבונות האלה? שאלה די ספציפית, הסיטואציה מאוד... רוצים ברמה קצת יותר תפיסתית על הנושאים שנדונו כאן. כן, כן. בבקשה, אדוני, אנחנו נגיע לפרופית. אורט גרין, אני רוצה להצטרף למה שיוסי אמר קודם ולחדד. בנושא של היוון, אולי הגיע הזמן לעשות חישוב מסלולי חדש. למשל, בדוגמאות שעלו כאן של היוון של שווי של עסק או של נכסי קריירה. אני הולך לחזור לדוגמה של יוסי. מיד אחרי שהובן שווי של משרד עורכי הדין שלו, השוק הוצף בעוד 3,000 בוגרי מכללות ויש קושי גדול בפרנסה לעורכי דין בתחום המשפחה או שנחקק חוק חדש שמחייב לפני שפונים לעורך דין ללכת לגישור חובה או שיוסי פשוט לשכת עורכי הדין שללה ממנו את הרישיון המקצועי שלו והוא לא יכול להמשיך להתפרנס בינתיים. זה חייב על הדוגמה. בינתיים הובן השווי של המשרד שלו, אשתו מן הסתם קיבלה בתור חלקה בעסק, היא קיבלה את מחצית הווילה ונסעה עם זה לחול ויוסי נשאר בלי שום דבר כי העסק שלו, כל המשתנים שאנחנו לא לוקחים בחשבון כשאנחנו עושים ערכת שווי עתידית או היוון, מה שאנחנו קוראים. קרו. אנחנו פוגשים בשטח הרבה אנשים שנפגעים מהנושא הזה של היוון, בגלל שאי אפשר לקחת בחשבון כשעושים ערכת שווי מהסוג הזה, את המשתנים שבסופו של דבר קורים פה ושם, ומתוך מטרה להגן על האישה, לא להשאיר אותה כבולה, בעסק שנועל על ידי בעלה, לכן אולי כדאי, כמו שעשו בתי המשפט בנושא המזונות ב-1919 על 15, לעשות מסלול נכסה חדש, ולא להבן, אלא למצוא איזושהי נוסחה שתיתן לאישה את השווי מתוך רווחים או מתוך מחזור עסקי עתידי, ולא לחייב אותה להבן את שווי העסק. תודה רבה. בבקשה, כן. אני? כן, אפשר להביא את המיקרופון. אני רוצה לשאול בבקשה את כבוד השופט שילה. בולדו דיבר על הנושא של, בכושר הסתתרות, על הנושא של הכישרון האישי. אני מדיפה לשאול את זה. ואני רציתי לשאול את כבודו לגבי הנושא של הכישרון האישי. הרי מתי אנחנו מתייחסים לכושר הסתתרות? זה קצת דומה לשיתוף הספציפי. אם אני מביאה מהבית דירה, ועכשיו נחיה ביחד, ניקח מקרה קלאסי, חיינו ביחד 30 שנה, אז כנראה יהיה שיתוף ספציפי והדירה תהיה שייכת לשניהם. גם בכושר הסתגרות, מתי אני מתייחס לכושר הסתגרות? אחרי תקופה ארוכה. ואז אני שואלת את כבודה, האם
אולי בשלב מסוים, אחרי ש-30 שנה, כמו שהשקענו ביחד בבית, טיפלנו ביחד, בכל מה שצריך לגבי הבית, וראינו בו שיתוף ספציפי. אותו דבר אולי לגבי הכישרון האישי, שנינו נהנינו מהכישרון האישי, אני עזרתי לו לפתח את הכישרון האישי, הוא אמנם הביא את זה לבית. זה, מה ההבדל אם אני הבאתי את זה מהבית, מהחשבון בנק של אבא שלי, או הבאתי את זה מהגנים של אבא שלי? זאת אומרת, אולי יש מקום לראות, אחרי תקופה מסוימת, שיתוף ספציפי בכישרון האישי. אני חושב שההשוואה הזאת דווקא השוואה מעניינת ויפה, ובהחלט יכול להיות שאלו השיקולים, זה אחד השיקולים שצריך לקחת בחשבון. הרי גם בשיתוף ספציפי יש לנו רשימה של קריטריונים, מתי מפעילים, משך הניסוי ומידת ההשקעה. בהחלט יכול להיות. אבל כמו שאני אומר, בסופו של דבר, מכיוון שיש לעניין הזה של הכישרון, ולא בכישרון, יש לנו עוד פרמטרים אחרים שהם באמת ספציפיים לאותו אדם, השאלה היא איך לכמת את זה. אז הנושא של הכימות הוא אכן... לא נכמת. אז יכול להיות, בהחלט יכול להיות, אבל בפסק הדין, כמו שאמרתי, המנחה של השופט ריבלין, הוא בהחלט מזכיר בין היתר את הנושא של הכישרון האישי כדבר שצריך לקחת אותו בחשבון בהערכה. זאת אומרת, על פי הפסיקה של העליון, זה חלק מהפרמטרים. אדרבה, אני מזמין אותך להגדיר את בתי המשפט, לטעון את הטענה הזאת, במקרה המתאים, ונראה מה יהיה. תודה רבה, שאלות נוספות. כן, בבקשה. את כבר עם המיקרופון, אז בבקשה, כן. קיבלתי רשות. רציתי לשאול, בהמשך לדברים שאומר יוסי, שבאמת פירוד הוא לא עניין כלכלי, הוא לא נקודה כלכלית, ובהמשך לזה שפוטנציאל הסתכרות, למשל, אנחנו מחשבים כחלק מהעניין, כי אנחנו אומרים, בין היתר, שהתא הכלכלי, בעצם התא המשפחתי, מקסם את היכולת הכלכלית שלו, ולא כל אחד מהצדדים מקסם את היכולת הכלכלית. יכול להיות שהאישה ויתרה על הקריירה שלה, כדי שהתא הכלכלי יפרח, ואז אנחנו מחלקים את זה חצי-חצי. אז רציתי לשאול את הדס, האם אפשר לקבל חוות דעת, וסליחה, ועוד המשך העניין של באמת clean and final break, שהבעיה הכלכלית, הבעיה העיקרית היא העובדה שאנחנו רוצים את זה עכשיו, אנחנו רוצים את החלוקה עכשיו, ולא למשוך את זה לזמן. אז השאלה היא אם אנחנו לא יכולים לקבל חוות דעת שתשקלל את שני הפרמטרים האלה, להגיד איך נכון שהתא הכלכלי החדש, המסודר מחדש, לחשוב על, בעצם על גירושים, לא על שני תאים כלכליים נפרדים, אלא תא כלכלי אחד שמסודר בדרך חדשה, בעצם חברה שמתפרקת ונבנית מחדש בשני חברות בת, איך נכון למקסם את היכולת הכלכלית של שני התאים האלה, אם לאורך זמן, אם דרך חלוקה עכשיו, וגם המחיר של בעצם של, שזה בדרך כלל היגון של המחיר שבעצם שאנחנו רוצים את זה עכשיו ולא. ואז אם יש לבית המשפט בעצם את החוות דעת האלה שהן צופות מעתיד, שבעצם אומרות איך אנחנו חושבים שנכון למקסם, לחשוב על זה כתא כלכלי אחד שהכי טוב למקסם אותו, איך אנחנו יכולים הכי טוב שהוא יצא מסודר, ואז אנחנו יודעים כמה המחיר עולה כדי לעשות את זה כאן ועכשיו, ובית המשפט צריך להחליט אם אנחנו הולכים את זה עכשיו ומי יסתם. אוקיי, המונח למקסם, במובן של למקסם שווי, הוא פשוט קצת פחות רלוונטי. זאת אומרת, יש איזושהי נקודה שבה אנחנו צריכים לכאורה, לפי משוות, לבחור בין האלטרנטיבות. זאת אומרת, למקסם במובן שבוא נראה מה האלטרנטיבה הטובה יותר, השאלה היא הטובה יותר למי. זאת אומרת, יש נקודה שבה צריך להחליט בין שתי אלטרנטיבות. או שגם בעניין של כושר הסתכרות, גם בעניין של, אפילו אנחנו מסתכלים על שווי של חברה, אוקיי? או איזשהו מחיר שמשולם היום ומשקף שווי, שהוא שוב צריך לתרגם פוטנציאל כלכלי עתידי בערכים של היום, וזה מה שיקבע היום ויחולק, או בעצם לתת לתוצאות, להוריד את רמת האי-ודאות, כי כשאתה קובע היום, אז אתה בתוך עולם של אי-ודאות, שכבר אמרנו, המון פרמטרים יכולים להשתנות ולשנות לחלוטין את התוצאה שקבעת היום, בעוד שנה זה יראה אחרת לגמרי, או באמת לייצור איזשהו מנגנון המשכי, שאומר בואו נתבסס על התוצאות בפועל, כלומר כל מה שתיארת עכשיו בתור אותו פיתוח של מיומנות אגב התא המשפחתי שאחד אפשר לשני להתפתח ולכן נוצר תא כלכלי אחד שייצר הכנסות,
מהנקודה הזו קדימה, היכולת או הכישרון הכלכלי הזה שהתפתח, אותו מוניטין, יניב תוצאות עתידיות, ואותן לפי מבחן התוצאה נחלק בין שני הצדדים לאורך התקופה. כי הנושא של האיבון בעצם בא וכונס את האי-ודאות בזה שהוא אומר, בדיוק, אנחנו לוקחים את הזמן על כל היכולת המצומצמת שלנו לחזות אותו, ובעצם מביאים להיום ערך נמוך יותר. ככל שאי הוודאות בתחום העיסוק אגב, ובעולם של אומנות נניח אי הוודאות גדולה, או בסטארט-אפים, גבוהה הרבה מאשר באיזשהו עסק מסודר עם עבר ויכולת לחזות העתיד, ככל שאי הוודאות גדלה, גם מחיר ההיוון יהיה גבוה יותר. שאלה נוספת לקראת הסוף, כן, בבקשה. שלום לכולם, שמי קורין, אני נציגה של ארגון של אמהות. אנחנו, אני שואלת ככה שאלה כללית, דיברתם דברים נכונים, הכל טוב ויפה על פני השטח, אבל בפועל יש המון המון דברים שקורים מאחורי דלתיים סגורות, גם מהבחינה הכלכלית, בהחלטות, בשיקולים, בעבודה מול מומחה סלש אקטואר. קרה לי להתקל במצבים של התעלמות מהימורים של גברים, התעלמות מגניבה והוצאה של כספים וריקון חשבונות הבנק, חשבונות בנק משותף, הפעלת לחצים, כל מיני התניה, תנאים שהגבר במצב הכלכלי שלו מבוסס מול אישה שלא תכננה מראש, לא ידעה מאיפה זה מגיע לה, והגבר מתכנן, אם לא שנה לפחות, את כל ההליכים. יש דברים שלצערנו לא מטופלים ולא מגיעים למצב של פתרון. שוב, זה לא משקף את כל הדיונים שנמצאים בבתי המשפט והשופטים, אבל לצערי הרב זה קורה, ואני רוצה לדעת איך אתם, מה הפתרונות שלכם לנשים האלה שנמצאות במצבים האלה, כי האלימות הכלכלית כאן, בנוסף לשאר האלימות, היא מאוד מאוד קשה, וזו פגיעה לא רק לטווח הנוכחי, אלא גם לטווח הרחוק, לא רק לאישה עצמה, אלא גם לילדים עצמם, וכמו שאנחנו יודעים לצערי, הנשים מטפלות בילדים הרוב. אוקיי, אולי זאת שאלה הבאה האחרונה, תודה רבה, אולי נשמע התייחסות קצרה של כבוד השופט שלו, פלטיים סגורות, דברים מאחורי הקלעים. ההליכים על פי חוק הם בפלטיים סגורות. נושא של, אם אני מבין, הבעיה של התאמרות כלכלית, אז יש כלים בדין, יש מזונות זמניים, יש צווים שאפשר לבקש. בסופו של דבר, הנושא של דלתיים סגורות מול פתיחה, הרי הדבר נועד כעיקרון להגן על המשפחה ועל הפרטיות. הדלתיים הסגורות הם בעיקר בנושאים שקשורים לקטינים ולדברים אינטימיים. בנושאים רכושיים, גם לפי הפסיקה, הדברים הם קצת אחרים, ואפשר לתת לזה יותר פומביות שוב בקריטריונים שנקבעו בחוק, אבל בסופו של דבר זה האיזון שהמחוקק קבע של דלתיים סגורות, ואנחנו כפופים לה. אני מבקש להודות לכל חברי הפאנל, כמובן הנושאים עדיין מגוונים ויש עוד המון המון מה לדבר עליהם, וגם ההתייחסות של הקהל אנחנו רואים, אני מתנצל שלא הספקנו לתת לכולם את היכולת להתבטא, אבל ודאי הנושאים עוד ידונו ועוד תהיה הזדמנות לכולם, אז תודה לכל חברי הפאנל, תודה לציבור על ההקשבה הסבלנית, הפסקה לפני המושב הבא. תודה רבה, התכנסות חזרה ב-18:30.